הנה אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כוננה עלינו, מעשה ידינו כוננהו. אנו ליה וליה עינינו הכל אל חי העולמים. שבחי ירושלים את אדוני, הללי אלוהיך ציון. שבחי ירושלים את אדוני, הללי אלוהיך ציון. כי חיזק ברכי שערייך, כי חיזק ברכי שערייך, ברך בנייך בקרבך, ברך בנייך בקרבך, ברך בנייך בקרבך. הללי הללי אלוהיך ציון, הללי הללי אלוהיך ציון. לילה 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 לילה. טוב רבותיי, בעזרת השם יתברך, השם ישמור על כולם. ערב טוב מבורך, לילה טוב, השם ישמור עליכם, אמן. שדי ישמח את כולם לחיים טובים ומאושרים, רפואה וחיים, אמן. השם עליכם תחיו לעולם, אמן. יהי רצון שכל מה שנאמר יהיה לשם ייחוד קודשה בריך ושכינתה, ועל ידי זה יושפע שפע רב גדול מאוד לאמא רחל, לשכינה הקדושה, לירושלים טובבה. השם ישמור עליכם, ואל שדי ימלא כל חיסרונכם וכל משאלות ליבכם לטובה, אמן ואמן, כן יהי רצון. ריבונו של עולם, ריבונו של עולם. מי שיכול לחזור אחריי, בעזרת השם יחזור בסייעתא דשמיא. ריבונו של עולם, חטאנו, עווינו, פשענו, והרינו מתחרטים חרטה גמורה, והרינו מקבלים עלינו בעזרת השם יתברך מצוות עשה של התשובה, כמו שכתוב בתורה, ושבת עד אדוני אלוהיך, שמעת בקולו. והנה אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כוננה עלינו, מעשה ידינו כוננהו. והנה אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כוננה עלינו, מעשה ידינו כוננהו. אנו ליה וליה עינינו הכל אל חי העולמים, אמן. בעזרת השם יתברך רבותיי, אנחנו בעזרת השם יתברך נזכה ללמוד על ליבא דהלכתה, דיני הרחקה, כל העניין של עוון הנידה. רק לפני כן אני אתן איזה חיזוק קטן בסייעתא דשמיא למי שלא היה איתנו בשיעורים של הנידה, חומרת הנידה, מהי הנידה, כמה היא חמורה וכולי. נאמר בקיצור נמרץ בעזרת השם יתברך, וניכנס להלכה ולמעשה שכל אדם מאיתנו חייב לדעת את ההלכות הללו. אין מישהו שהוא פטור מהדבר הזה, בין איש בין אישה, כולם חייבים בדין מפורש בשולחן ערוך. וידוע שלא עלינו לא עליכם, עוון הנידה, אומר הזוהר הקדוש, לית מסעבותא דעלמא כי מסעבותא דנידה. לית לך, אומר הזוהר הקדוש, לית לך מסעבותא תקיפה בעלמא, אין לך טומאה חזקה. תקיפה זה חזקה, חילה תקיפה. אומר הזוהר הקדוש, אין חילה תקיפה בעולם, אין כוח טומאה חזק בעולם
כתומת אבון הנידה, שזה עולה על הכל, לא עלינו לא עליכם, והוא רחום מכפר אבון. לכן רבותיי צריך לדעת, אבון הנידה, אחד העבירות הקשות בתורה הקדושה, וזה מונה את זה הגמרא במסכת קרטויות, אחת מ36 קרטויות שהאדם מתחייב כרת, הכוונה היא שהנשמה נחרטת מעץ החיים, לא עלינו לא עליכם, זה אבון הנידה. כתוב אל אישה בנידת תומתה לא תקרב לגלות ערוותה, אחרת תיכרת הנפש ההיא מהמאה. זאת אומרת שהאדם שהוא חס ושלום נמצא עם אישה והיא לא טבלה במקווה, אף על פי שאין לה דמים, הוא חייב כרת. כן, צריך לדעת, וכרת זה כמו 200 מנות חזיר. אם אני שם את זה על כף מאזניים, שנבין, 200 מנות חזיר שוות לפעם אחת של חס ושלום כרת, שהאדם יבין את הדבר הזה. ויש אנשים שמפחדים מהכישוף. איזה כישוף, רחמנא ליצלן, עצר את המזל, סגר את המזל, הרב אתה לא מבין מה היא עשתה לי, אתה לא מבין מה הוא עשה לי. כן, מאשימים אחד את השני, והוא רחום יכפר אבון. וצריך לדעת שהאבון הנידה זה פי 1000, כן, 1000 אלפי אלפים. אבון הנידה יותר קטלני וקשה, תומת הנידה היא קשה מאוד, לא עלינו לא עליכם. ולכן צריך לדעת את דיני ההרחקה, צריך לדעת ממה להיזהר, איך להיזהר בעזרת השם יתברך, מה מותר, מה אסור, כי הרבה זוגות גם לא יודעים, אנשים לא למדו, לא לומדים, לא יודעים את הדינים הללו. יש כאלו שלא יודעים בכלל איפה למצוא את זה בשולחן ערוך, כן? בסייעתא דשמיא. ואני ממליץ על הספר הקדוש של רבי דוד, כן? תורת הטהרה לרבי דוד יוסף, תורת הטהרה בעזרת השם יתברך, זה על פי מרן הרב עובדיה עליו השלום בספר טהרת הבית, וזה חשוב ביותר, שפה גם שווה לכל נפש, בעזרת השם יתברך, והשם יהיה בעזרנו, ונעשה ונצליח, והשם ברחמיו עלינו ירוויח. אמן. ראשית כל רבותיי, אני רוצה לקרוא לכם דברי הזוהר הקדוש, ממש בכמה שורות, בקיצור נמרץ, כי דיברנו על זה. אומר הזוהר הקדוש, תלתה דהינון דדחיין שכינתה מעלמא, שלושה הם דוחים את השכינה מן העולם, זה גורמים שלא יהיה לקדוש ברוך הוא נחת ושלווה בעולם הזה ומסלקין. הזוהר קורא לזה דיירין, דיורי דקודשה בריחוד, דיורי הכוונה שלא יהיה לקדוש ברוך הוא בית למטה על ידי אבון הנידה, אומר הזוהר הקדוש. תלתה דדחיין שכינתה מעלמא, הם שלושה שדוחים את השכינה מן העולם, זה אבון הנידה, גויה ואבון זרע לבטלה, לא עלינו לא עליכם. בהמשך הזוהר הקדוש מוסיף אבון הפלה ואשת איש, והוא רחום יכפר אבון. והעולה על כולם זה אבון חילול שבת. זה לא השיעור כרגע, אנחנו נתמקד בעניין של אבון הנידה, שהוא קשה. נידה, איך כותבים נידה? נון י' ד' ה'. מה זה נון י' ד' ה'? דין השם. דין השם בעולם, אומר הזוהר הקדוש. מה זה הנידה, אבון הנידה? אומר רבי שמעון בר יוחאי, זה ערש של הנחש, אחד הדברים הקשים בעולם שמורידים את כל החיות של הנשמה בזאת העולם, השם ישמור עליכם את השמחה, את הברכה, את הפרנסה, את הבריאות, את השלום בית, את הרפואה, כל מה שהאדם צריך. הנידה היא קורטת את זה, מהאדם קורטת את זה, ולכן כתוב ונחרטה הנפש ההיא מהמאה, אחרת תיכרת הנפש ההיא, לא עלינו לא עליכם. ממשיך הזוהר הקדוש ואומר, היי בני נשה צווחין ולה ישתמע כל לאון, היי בני אדם צועקים ובוכים, ולא עלינו לא עליכם, יורדים הדמעות ולא נשמע קולם. הרבה אנשים שואלים, אני לא מבין, אני צועק לשם, אני מבקש עזרה, מתפלל, למה השם לא עוזר לי? למה השם לא עוזר לי? אחד החומות, המחיצות ברזל, שאדם בורא בזה העולם, זה אבון הנידה. ולכן אומר הזוהר הקדוש, מן דשכיב בנידה, בגין דלת מסעבו תקיב בעלמא, אין לך חוזק, תקיב בעלמא, אין לך דבר חזק בעולם, בר מסעבו דנידה, אומר רבי שמעון בר יוחאי. זה זוהר הקדוש, דף ג' עמוד ב', כן, בעזרת השם בספר שמות, דף ג' עמוד ב'. אומר הזוהר הקדוש, מן דשכיב בנידה, בגין דלת מסעבו תקיב בעלמא, כתומת הנידה לא עלינו לא עליכם. מסעבותא דנידה קשה מכל מסעבותא דעלמא. טומאת הנידה היא קשה מכל טומאות העולם. תקשיבו טוב מה אומר הזוהר הקדוש. אדם נכנס לבית הגברות, כמו שאמרנו מה הוא רוצה לעשות, ליטול ידיים, נכון? ליטול ידיים, למה? כי יש לו טומאה בידיים. טומאת הנידה היא בכל איבריו של האדם, בכל חושיו, בכל גידיו. בין של האיש, בין של האישה, זה מטמא, זה מצער, זה גורם לכל מיני דיכאונות,
ומראה שחורה לא עלינו לא עליכם. זה כללה בפרנסה, אומר הזוהר הקדוש, מפורש. רבי שמעון בר יוחאי אומר, מסעבו דנידה קשה מכל מסעבו דעלמא. טומאת הנידה היא קשה מכל טומאות העולם. הסתאב יהיו וכל דמתקרבין בעד הסתאבו נימה. הוא נטמע וכל מי שמתקרב אליו נטמע. בכל אתר דאזלין, זאת אומרת, מי שהלך עם הנידה, כן, גבר שנמצא עם בחורה והיא לא טובלת עם אישה, עם אשתו כמובן, והיא לא טובלת במקווה, אז טומאת הנידה קופצת, דלוג עלי, אומר הזוהר הקדוש. מסעבותא דנידה דלוג עלי. טומאת הנידה קופצת עליו. עכשיו מי שיבוא ויחבק את אותו איש, ינשק אותו, ידבר איתו, יהיה איתו וכולי, הנידה שעליו תקפוץ גם על מי שבא. גם לאדם השלישי וגם לרביעי וכולי וכולי. טומאת הנידה היא קשה וקטלנית ביותר. לכן אומר הזוהר הקדוש, הסתאב יהיו וכל דמתקרבין בעדה. הוא נטמע בטומאת הנידה, כל מי שמתקרב אליו נטמע בטומאת הנידה. בכל אתר דאזלין את דחיה שכינתה ממקמיו. אומר הזוהר הקדוש, וכל מקום שאדם הולך, השכינה מסתלקת ממנו. מה זה השכינה רבותיי? זה השמחה, זה הפרנסה, זה הבריאות, זה השמירה, כן? רפואת הנפש, רפואת הגוף, השלווה, הנחת, הזוגיות, כל דבר שאדם צריך בזה העולם, אם חס ושלום אדם נכשל בנידה, זה קוראת את זה ממנו, לא עלינו, לא עליכם. ולא עוד ממשיך הזוהר הקדוש רבי שמעון בר יוחאי, ולא עוד אלא דגרים מרעין בישין על גרמה. מה זה על גרמה? הוא גורם מרעין בישין על גרמה. מרעין בישין על גרמה, הכוונה הוא מביא על עצמו גזרות קשות ורעות, לא עלינו ולא עליכם, והוא רחום מכפר עוון. ועל ההוא זרע דיוליד, כיוון דיקרא ברנש לגבי נידה, ההוא מסעבו דלוג עלי, מתקרב אדם לחבר שלו שנמצא עם אישה נידה, הוא גם ניזוק מעוון הנידה, לא עלינו לא עליכם. תבינו מה זה, איזה כוח יש לנידה, לטומאת הנידה. לא רק שהאישה היא נטמאת בטומאת הנידה בזמן שהיא רואה את הדם, אלא היא מטמאה את בעלה, היא מטמאה את הילדים שלה, היא מטמאה את כל המשפחה. לכן בלשון חז"ל זה נקרא טהרת המשפחה. כן, עניין של הטהרה שהאישה טובלת, היא בעצם מתארת את כל הבית. אומר רבי שמעון בר יוחאי, וישתהר בכל שייפין דילה. טומאת הנידה נמצאת בכל איבריו של האדם. שייפין זה איבריו של אדם. זרע דיוליד באו שעתה משכין עלוי רוח מסעבו. אותו הזרע שהוא יוליד, יימשך עליו מטומאת הנידה. כי למה? כי הוא קיים עם אשתו יחסים בזמן שהיא הייתה צריכה להישמר ולשמור ולהתרחק, והייתה צריכה לטבול ולא הלכה לטבול, לא עלינו לא עליכם. אומר הזוהר הקדוש, ותקיף מכל סבא דעלמא. טומאת הנידה, טומאה קשה מכל טומאות העולם. דמיד דקריב ברנש לגבי נידה ומסעבו דלי גלוי, דכתיב ותהי נידתה עליו. זה הזוהר הקדוש לרבי שמעון בר יוחאי. אומר רבנו יונה בשערי תשובה. כן, אתם רואים רבנו יונה בשערי תשובה. אני קורא לכם את הלשון לפני שאני נכנס להלכה. אומר הזוהר הקדוש, לת מסעבותא דעלמא כמסעבותא דנידה. אין טומאה בעולם כטומאת הנידה, הוא נחרט בר מינן, ומטומאת הנידה גם זרעו נחרט, והוא רחום מכפר עוון. והנה נראה את זה בדברי רבנו יונה. אפשר לראות את זה בשערי תשובה. אני נותן לכם מקור, שערי תשובה, השער השלישי, בסימן קכ"ה. אני קורא את הלשון של רבנו יונה מגרונדי עליו השלום, אחד מצדיקי יסודי עולם, זכותו יגן עלינו אמן. ויש בחייבי כרתות אשר גורם לזרעו מוקש רע ושחיתות, לבד מאשר אחרית הזרע לאחרית. הכוונה באחרית, אחרי זמן מה, לא עלינו לא עליכם, הזרע נחרט בר מינן, והוא הבעל הנידה, והוא יקרא זרע מרעים, כי יהיה תו העזות על מצחו בעוד בחיים חיותו. כמו שאמרו ז"ל, עז פנים הלא הוא בן אישה נידה. אם ראית האדם שיש לו עזות פנים, מתחצף ומתנהג בצורה רעה ואכזרי, ולא עלינו לא עליכם את העזות הרעה הזאת, אומר זה עוון הנידה. בגלל שאמא שלו לא טבלה במקווה, עוון הנידה עדיין שרוי עליו, וזה העזות פנים, שאדם מתנהג בצורה אכזרית ברוע לב, ולא רואים את הרחמים. אומר עז פנים הלא הוא בן אישה נידה, ותהי עוונות הבן על עצמות האב, כי הוא עולל לנפשו להיותו פושע מבטן, ואוי לרשע רע כי שיחת לו. שימו לב מה אומר רבנו יונה, ויקראת נפשו ונפש אשתו, וזרעו בליעל כולו נחרט. שם ישמור. והוא רחום מכפר עוון. לכן אדם שהרבנית לא טובלת, מי שאשתו לא טובלת, בר מינן, הוא נחרט, היא נחרטת. אומר רבנו יונה, גם הזרע שהוא מוליד, חס ושלום בסכנה של כרתות.
שאלו אותי, התקשר אליי בעל תשובה ואמר לי, הרב, אני רוצה להבין משהו. אבא שלי, לא עלינו, לא עליכם, לא עלינו, אבא שלו לא שומר תורה ומצוות, סבל הרבה בחיים. אז הוא אומר לי, מה, אם חס ושלום הוא גם מעוטד לכל הצרות ולכל הרעות חס ושלום? אז אמרתי בסייעתא דשמיא דברי הגמרא. הגמרא אומרת, כל מה שאמרנו משלם מעשה אבות סימן לבנים, כן? מעשה אבות סימן לבנים, שהאבות אכלו בוסר ושיני בנים תקהנה. מה שאומרת הגמרא, שהאבות הם עשו את כל העבירות, והילדים גם משלמים על זה. אומרת הגמרא, במה דברים אמורים? שהבן מחזיק במעשה אבותיו. אם הילד הולך בדרך רע ומשחית והולך בדרך אביו, אז הוא נתפס גם בעבירות של אבא שלו. אבל אם הבן משנה את הדרך, זה כבר לא אותו מסלול, זה חשב מסלול מחדש, זה משהו אחר, הוא ניצל מכל העבירות של אבא. והוא רחום מכפר עוון. כן, כתוב משלם עוון אבות אל חק ביניהם. ולכן, אם אדם יקבל על עצמו באמת תשובה, הוא ינצל גם העבירות של אבא. אם הוא לא יעשה תשובה אמיתית, הוא יכול להתאפס גם העבירות של אבא שלו. לא עלינו, לא עליכם. ולכן רבותיי צריך לדעת, דברי רבנו יונה, עוון הנידה תיכרת נפשו ונפש אשתו. כמובן ששניהם חייבים כרת, גם האישה חייבת כרת, גם הגבר חייב כרת. אומר השערי תשובה, וזרעו שיוליד, גם הוא חס ושלום יהיה נחרט, בר מינן, והוא רחום מכפר עוון. רבותיי, ראיתי, עיניי ראו ולא זר. איך אבא נפטר, איך הילד נפטר, לא עלינו, לא עליכם. זמן מסוים עובר, ולא נשאר זרע. מה זה כרת, והוא רחום מכפר עוון? יש כרת יומה, יש כרת דשנה, שנים, ויש כרת לחיי העולם הבא, ויש כרת מעולם הנשמות. יש כרת בקיצור ימים ושנים, זה רוצה לומר. יש כרת שאדם נחת מחיי העולם הבא. יש כרת שאדם נחת גם בעולם הזה, גם לעולם הבא. יש כרת שזרעו נחרט, לא עלינו, לא עליכם, והוא רחום מכפר עוון. כן, לכן רבותיי צריך לדעת, עוון הנידה הוא קשה ביותר. תשמעו מה אומר הרמב"ם הקדוש. קראנו את הזוהר הקדוש, קראנו שערי תשובה. עכשיו דברי הרמב"ם בהלכות תשובה. הרמב"ם בהלכות תשובה פרק 8 אומר כך, וכל מי שאינו זוכה לחיים אלו. הרמב"ם מדבר על הטובה הצפונה, לצדיקים, לעתיד לבוא, למי שישמור את עניין הנידה, טהרת המשפחה. אז אומר הרמב"ם, זה יזכה לחיים שאין מוות עמהם, והטובה שאין עמה רעה. הוא שכתוב בתורה למען ייטב לך וערכת ימים. ומפי השמועה למדו למען ייטב לך לעולם שכולו טוב, וערכת ימים לעולם שכולו ארוך. וזהו בן העולם הבא. שכר הצדיקים הוא שיזכו לנועם זה ויהיו בטובה זו, פירעון הרשעים הוא שלא יזכו לחיים אלו, אלא יקרתו וימותו. חס ושלום אדם שנכשל בעוון כרת הוא נקרא רשע. זה כואב, זה עצוב, זה חמור מאוד, וצריך לעשות כל תא צדקה שבעולם שהרבנית תטבול במקווה. חייב, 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 חובה. פה זה לא דומה למה שדיברנו לעניין של חילול שבת. אמרנו, עוון חילול שבת, עדיין יש שלום בית. האישה עושה דברים לא טובים, מבשלת בשבת, אוכלת, מדליקה, טלוויזיה, עניינים, אוטו נוסעת, באה, הולכת. חזק וברוך. השם ירחם והוא רחום מכפר עוון. ההלכה אומרת שהבעל יבין את האישה וישמור על שלום בית ולדבר בנחת, יסביר לה, אשתי, חיים שלי, נשמתי, את יודעת מה זה שבת? שבת זה כל התורה כולה שבת. שבת זה שמי דקודשא בריחו. שבת זה השם של הקדוש ברוך הוא. שבת זה עדות שאנחנו עם ישראל מעידים על השם יתברך. ואם חס ושלום מחללים שבת, אז חס ושלום כופרים במי שאמר והיה עולם. כי עניין של שמירת שבת זה עניין של האמונה. ואם אדם לא שומר שבת, אין לו אמונה, אמר רבי שמעון בר יוחאי בזוהר הקדוש. וחס ושלום הנשמה נחרטת ואין לו חלק לעולם הבא, ואין מי שחולק בזה. לא עלינו, לא עליכם. לכן אמרנו, יש דברים ראשונים שצריך מאוד להיזהר מהם, זה הקריטויות. עוון הנידה, גויה, אשת איש, הפלה, זרע לבטלה, חילול שבת, משכב זכור, אכילת חמץ בפסח, אכילה ביום הכיפורים. אלו הדברים שצריך מאוד מאוד להישמר ולשמור, שחס ושלום שהאדם לא יהיו לו קריטויות על הראש שלו, שחס ושלום בכל כרת כזה, אם ייפטר מן העולם ולא יעשה תשובה, לא יספיק לעשות תשובה, הנשמה יורדת לכף הקלע למאות שנים, לאלפי שנים, והוא רחום מכפר עוון, וזה מציל.
התיקונים שאנחנו עושים ברוך השם, עניין התיקונים, תיקון לעוון נידה, תיקון לעוון אשת איש, תיקון לעוון גויה, תיקון להפלה, תיקון לזרע לבטלה, תיקון לחילול שבת, תיקון למשכב זכור, תיקון לאכילת חמץ בפסח, תיקון לאכילה ביום הכיפורים ומלאכה ביום הכיפורים, שאדם חילל את יום הכיפורים. כל מה שמניתי עכשיו זה 9 כרתויות, והוא רחום מכפר עוון, או כרת מהתורה או כרת מהנביא, כן? והוא רחום מכפר עוון. לכן רבותיי צריך לעשות תשובה שכל אחד יהיה נקי מהכרתויות, שחס ושלום לא יהיה לי כרתויות בנשמה שלי, כי הרמב"ם פוסק את דברי הגמרא. כרתויות מיתות בדין, כרתויות מיתות בדין, לא מתכפר לו לאדם כמו שאמרנו, אפילו לא ביום הכיפורים, אפילו שעשה תשובה ויום הכיפורים, עדיין לא מתכפר לו. צריך שיבוא עליו איסורים קשים ומרים, עד שיסיים את זה, ואז יתכפר לו. אז אם אדם עושה בעצם את התיקון, אז התיקון הוא חלף האיסורים. ריבונו של עולם, קבל עליי תענית, קבל עליי פדיון לצדקה, קבל עליי ללמוד ביום של התענית. מה שצריך, מקווה, לימוד, תפילות, ספר תהילים, מדרה רבה, הדרה זוטה, תיקון כרת לרבנו ארי. ריבונו של עולם, אני עושה את הסדר שצריך לעשות, זה התשובה עם התיקון, ובעזרת השם שמירת ברוך השם יום הכיפורים כמו שצריך, ועושה תשובה, שב ורפא לו. תיקון, תשובה ויום הכיפורים. אבל אומר הרמב"ם מפורש, הלכות תשובה, פרק א' הלכה ד', עד ועד יעלה מן הארץ, אומר הרמב"ם, ואין גמר כפרתו, עד שיבוא עליו איסורים, וימרקו עוונותיו, והם יהיו גמר כפרתו. לכן בעזרת השם יתברך, אנחנו את כל העניין של התיקונים שאני מסביר וכולי, שהאדם חס ושלום לא ייפול לבית סוהר, לא שפיכות דמים, לא צרות, לא חס ושלום גירושין, לא חס ושלום כל מיני דברים קשים ורעים, והוא רחום מכפר עוון. מקבלים כל יום טלפונים, כל יום הודעות, מכל העולם, השם ישמור עליכם. רבותיי, אתם לא מאמינים איך זה פועל. אתם לא מתארים לעצמכם כמה התיקונים פועלים, יתגדל ויתקדש שם רבה האמת לאמיתה. אני מתפעל, אני עמום, אני אומר לכם את האמת. סיטואציה האחרונה, בעזרת השם יתברך, היא אמרה לי, הרב תפרסם, הכל בסדר. יש איזו יהודייה יקרה, בעזרת השם יתברך, שקוראים לה אושרית, בעזרת השם, בת שרה, אושרית בת שרה, מדימונה, שהיא ממש עכשיו, ממש לאחרונה, אני מדבר איתכם לפני שבועיים, כן? הרופאים קבעו לה שהיא צריכה לשתות הרבה כדורים, והשם ישמור ויציל. העמיסו עליה הרבה, היא לא הייתה ישנת ימים ולילות, סובלת מחרדות ופחדים, ולא עלינו לא עליכם, חולי מסוים, והוא רחום מכפר עוון. היא התקשרה אליי, אמת לאמיתה רבותיי, כמו שאני מספר לכם, ובוכה, בכיתי איתה, השם ישמור עליכם. זה היה קשה מאוד, היה קשה לשמוע אותה, היה קשה לשמוע את מה שהיא אמרה, דברים קשים ביותר. ואמרתי לה, שם מלך, מי שתלה את השמש, את הירח, את הכוכבים, מי שברא את כל הגלקסיה הזאת, הוא ירפא אותך, הרבנית. קודם כל את הכדורים, תגידי לי מה את לוקחת, כל הכדורים, השם ישמור עליכם, ממש הורדנו לה את זה לפחות מחצי. ממש הורדנו לה דברים שלא היה צריך, רק פשוט שהגוף יתחיל להתנקות מזה, כן? בסייעתא דשמיא, אחרי שבוע עוד קצת, הורדנו את כל הכדורים לגמרי בעזרת השם יתברך. כמובן שעשינו לה את התיקון, קיבלה תשובה, עשתה כמה תיקונים חשובים, בו זמנית, התגדל והתקדש שם רבה. לפני יומיים היא שלחה לי הודעה, שמחה, מאושרת, היא אומרת לי, הרב, ככה היא מדברת, בהתחלה הייתה מדברת איתי בבכי וחלשה, כי מלאה כדורים ועצבות ומראה שחורה, לא עלינו, לא עליכם, אותה, ממש, בבכי, בצער, ביגון, והוא רחום מכפר עוון. ולפני יומיים היא התקשרה רבותיי, סך הכל מה, והוא שבועיים וחצי לערך, משעשינו לה כמה תיקונים חשובים מאוד, ואמרתי לה, זה הכל בשורש. ברגע שתתקני א', ב', ג', ד', ממה שהיא אמרה לי שהיא צריכה לתקן, ממילא ייפתחו שערים, יתבטלו כל הגזרות הקשות והרעות, יתבטלו כל החולאים, כל האיסורים, כי יבוא התיקון הזה והוא יהיה חלף, הוא יהיה חליפתך, תמורתך, כפרתך. התיקון הזה יהיה כפרה על עוון נידה. במקום שהנידה תאריך שנה, תסבלי שנה, זה יכול להיות יום אחד. רבותיי, שתבינו, רבי יהודה פתיה ברוחות מספרות עליו השלום, הוא כותב שהתענית הזאת היא קלה בין לאיש, בין לאישה, בין מבוגר, בין צעיר, כולם יכולים לעשות את התענית הזאת, את סדר הלימוד הזה, וכמובן יש לנו גם את האברכים, שמי שקשה עליו הלימוד, עושים גם, ברוך השם,
גם מסיים לאברכים, בפרט הזמן הזה השם ישרוף את הקורונה מעמו ישראל, אמן. מכל עם ישראל, אמן. וישלח רפואה שלמה לכל חולי עמו ישראל, אמן. בזמן הזה שאין כוללים, אז האברכים ממש זקוקים לכל שקל, השם ישמור עליכם, שזה עניין של החשמל והמטרנה וטיטולים וחיתולים וסחירות, ויש הרבה הוצאות ושבתות. זה אור עולם, השם ישמור עליכם, זה צדקה גדולה ואדירה ממש ממש. אמרתי בסייעתא דשמיא, נראה לי זה אחד הסיבות שהיא ראתה ישועה כזאת גדולה ומהר, השם ישמור עליכם, כי בסייעתא דשמיא ממש דאגנו ישירות, כמו שאנחנו משתדלים בעזרת השם יתברך, שכל הממון הגיע לכל האברכים, חוץ מלחם לעניים, שרציתי גם שיהיה לה גם תורה וגם לחם לעניים. השתדלתי לעשות מה שצריך, כל האברכים קיבלו, וגם לחם לעניים וגם תינוקות של בית רבן שקוראים את התהילים ואת המשניות. השם ישמור עליכם. רבותיי, התקשרה אליי אישה אחרת לגמרי. כאילו זו לא היא, זה לא אושרית מדימונה. זאת לא היא, אני מדבר עם מישהי אחרת. אני בתוך תוכי הייתי בהרגשה כזאת, ריבונו של עולם, כאילו, עד כמה, ריבונו של עולם, עד כמה אתה גדול, עד כמה אתה ישועת אדוני כהרף עין. כמה בשנייה אתה תושיע את האדם, ברגע אחד תוציא אותו ממחלות, תוציא אותו בשנייה אחת מכל הכאב, מכל הסבל. היא אומרת לי, הרב, אני מרגישה טוב, הרב. ככה, כמו שאני מתאר לכם, הרב, אני מרגישה טוב, אני לא מאמינה, הרב. הרב, נולדתי מחדש, הרב, אני לא שותה כדורים, הרב. אני ישנה טוב, אין לי פחדים, אין לי חרדות. אני בריאה, הרב, אני יכולה לפרסם את זה, הרב? אמרתי לה, בעזרת השם, פרסמי את הבן איש חי, רבנו יוסף חיים, שכל מי שיעשה את התיקונים מספר לשון חכמים, תיקון לעוון נידה, גויה, אשת איש, הפלה, זר על בטלה, חילול שבת, משכב זכור, אכילת חמץ בפסח, אכילה ביום הכיפורים, אלה התשע קריטויות האלו, רבותיי. כל מי שיעשה את התיקונים הללו, בעזרת השם יתברך, בלי ספק, שיראה ניסים ונפלאות. היא אומרת לי, הרב, אני מפרסמת את זה בכל מקום שאני רק יכולה. הרב, אני חדשה, נולדתי מחדש. אני אומר לכם, אני התפעלתי מאוד, אני לא ידעתי, אני לא ציפיתי שתהיה ישועה כזה מהר שמשמור עליכם. שואלים אותי שהישועה הבאה כמה זמן, אני אומר חודש, 40 יום, חודש וחצי, בדרך כלל מה שאני רואה, חודש ושבוע, שבועיים, חודשיים, יש כאלו חודשיים וחצי, עד 3 חודשים ודאי רואים ישועה. זה בדוק. עד 3 חודשים, אדם שעושה תשובה אמיתית, מתנקה מהקריטויות, הוא רואה ניסים ונפלאות. למה? יכול להיות מציאות כזאת שיתקשר אליי האדם ויעשה תיקון לעוון גויה. יעשה תיקון לעוון גויה, אבל עדיין הוא חסום. למה? כי יש לו גם הפלה, ואת ההפלה הוא עדיין לא עשה. אז עכשיו ירדה חסימה של עוון גויה. כי אם זה היה רק גויה, ודאי הוא היה נושע. כן? ניקה את עצמו מהקריטויות. נשאר לו הפלה, ברגע שהוא יסיים את ההפלה, אז תבוא הישועה בעזרת השם יתברך. אז יכול להיות שאדם צריך כמה תיקונים. יכול להיות על נידה, גויה ואשת איש. והוא עשה רק נידה וגויה, ואשת איש הוא לא תיקן עדיין. אז אשת איש חוסם. אותו דבר גם לאישה, היא נכשלה גם בנידה וגם בעוון זר על בטלה. היא עשתה תיקון לעוון זר על בטלה, והיא שואלת אותי עכשיו, אבל הרב, תראה כבר 3 חודשים, עוד לא זכיתי לישועה. אז אני אומר, ועוון הנידה, והוא רחום מכפר עוון. תראה מה אומר הרמב"ם, והוא רחום מכפר עוון. מה זה עוון הנידה? כמה היא קשה, זה כרת. זה קשה מאוד שאין לאדם חלק לעולם הבא. והוא רחום מכפר עוון. וזה מה שאומר הרמב"ם, זה לעניין התיקונים, רבותיי. ברוך השם רואים ניסים ונפלאות. כל מי שרוצה יוכל ללכת לקנות ספר שנקרא לשון חכמים, בעזרת השם יתברך מכל חנות של תשמישי קדושה. ספר לשון חכמים, זה הספר שמשמור עליכם, אמן. זה הספר של הבן איש חי, לשון חכמים. ספר התיקונים, אדיר ביותר. פה נמצא התיקונים שהזכרנו, כל מה שאמרנו, ורואים ניסים, בעזרת השם יתברך. בפרט שיש לצרף עם זה את כל האברכים שלומדים ומטענים, גם האברכים שלנו יקרים, וברוך השם מסירות נפש, וגם שהם זוכים, מי שזוכה ועושה איתם צדקה, הוא זוכה ועושה צדקה עם אני הגון. זה אדם שתורתו אומנותו, ואין להם עכשיו פרנסה בגלל שהכוללים, הם לא נמצאים בכוללים, ואין להם את המשכורות, ולכן גם מעלת הצדקה איתם היא כפולה ומכופלת, כן, בעזרת השם יתברך. תראו מה אומר הרמב"ם לעוון הנידה, מדבר על הנידה, על הקריטויות שאמרנו. וכל מי שאינו זוכה לחיים אלו, כוונה לחיים עם הצדיקים, לטובה הצפונה לעתיד לבוא, למען ייטב לך וארכת הימים. וכל מי שאינו זוכה לחיים אלו, הוא המת שאין חי לעולם. הוא המת שאינו חי לעולם, בכרת אדם מאבד עולם הבא. שימו לב ללשון של הרמב"ם. הוא המת שאינו חי לעולם, אלא נחרד ברשעו ועבד כבהמה. מי שנכשל בעוון כרת ולא עשה תשובה,
לא עשה תיקון, לא עשה תשובה. תשובה, אפשר לעשות תשובה לבד, גם בלי תיקון. יש לציין, כן? כמובן, השם ישמור עליכם. אפשר לעשות תשובה לבד, שאדם מתוודה, מתחרט, קבל על עצמו לא לחזור לעבירה לעולם, הרי הוא בעל תשובה. אבל עכשיו צריכים לבוא עליו איסורים ששווים לאותה עבירה, אם זה הפלה, אם זה נידה, אם זה אשת איש, גויה וכו'. ברגע שאדם עושה את התיקון, למה אנחנו כל פעם מציעים את העניין של התיקון? כדי שבעזרת השם יתברך, זה יהיה חלף האיסורים של אותה עבירה. בעזרת השם יתברך. לכן יבוא התיקון עם יום הכיפורים ותשובה, כן? תיקון יום הכיפורים ותשובה, החוט המשולש לא במהרה ינתק, ובזה יראה ניסים ונפלאות, בעזרת השם יתברך. לכן כל אדם צריך לעשות מסירות נפש, רבותיי. תזכרו, אני חוזר וחוזר ושונה וחוזר, שלא יהיה לי קרטויות בנשמה. לא צריכים את הרב מנחם, אני סך הכל עצה יכול לעזור, יש לנו את האברכים, יש את הדרך, מה שצריך, אבל לא חייב אותי, השם ישמור עליכם. אדם יקנה את הספר לשון חכמים ויעשה את התיקונים. כן, יעשה את התיקונים, מה שצריך, אני מנקה את עצמי מקרטויות. הרב, מה אני אעשה עם הפדיון של הצדקה? תן את זה בכולל, ליד הבית, יש לך כולל, יש לך אברכים, תן את זה שם לאברכים, תחלק לאברכים. ואדרבה, תעשה הסכם איתם, תגיד לאברך טוב, שאתה רואה מישהו שהוא ברוך השם מתמיד, מצטיין ברוך השם, תגיד לו, אני רוצה שתעשה עליי תענית. כן, אני רוצה שתעשה עליי תענית, תלמד עליי ידרה רבה, ידרה זוטה, תורה נביאים כתובים, סדרי משנה, תרג מצוות, את הסדר שהבן איש חי הקדוש מביא בפנים, תלוי לפי איזה עבירה. אשת איש זה לימוד אחר, נידה לימוד אחר, גויה לימוד אחר, זרע לבטלה לימוד אחר. אבל אלו המחסומים, רבותיי, של כל אחד ואחד מאיתנו. חס ושלום שנכשל ועדיין לא תיקן את הדבר הזה. וברגע שהאדם יוריד מעליו את הקרטויות האלו, החיים שלו משתנים מקצה לקצה. תקשיבו טוב. זה לא אני אומר את זה, זה הזוהר הקדוש. אבון הנידה לת מסעבותא דעלמא כמסעבותא דנידה. אין תומה בעולם כתומת הנידה. ולכן אומר הזוהר הקדוש, היא נחרטת, הוא נחרט. רבנו יונה מוסיף, וגם זרעו נחרט בר מינן, שמשמו ויציל באבון הנידה. אם חז ושלום הולך במעשה אבותיו, אני מדבר, כן? זה מה שהסברנו מקודם. אמא ואבא לא שמעו תחת המשפחה, והבן היום, במקום לחזור בתשובה ולשנות את הדרך, הוא גם הולך בדרך הזאת, גם יש לו חברה, עבירה, נכשל איתה באבון נידה, והוא רחום מכפר אבון, שם ישמו ויציל. אז הוא לא נתפס רק באבון הנידה ששייך אליו, אלא גם באבון הנידה שייך לאבא ואמא, והוא רחום מכפר אבון. ולכן גם זרעו נחרט, זה מה שהבאנו בשם רבנו יונה, כן, בעזרת השם יתברך בשער השלישי, בסימן קכ"ה, שאומר רבנו יונה, הוא נחרט ואשתו נחרטת, וזרעו באחרית, אחרי כמה שנים, זמנים מסוימים, גם נחרט והוא רחום מכפר עוון. ולכן בעזרת השם יתברך, רבותיי, זה דבר ראשון. כמה אנשים רצים ומשתדלים ומוסרים נפש ואת זה ואת זה והכל, אבל לא לשכוח את הקריטויות האלו. להוריד את זה מעליכם, שלא יהיה צרות, שלא יהיה אסונות ולא מחלות, ולא כל מיני מראים בישין והוא רחום מכפר עוון. אז אמרתי תמיד ואני חוזר ואומר את זה, לא צריך את הרב מנחם אדרי בשביל לעשות תיקון. אפשר לעשות תיקון, אתם יכולים, בעזרת השם אדם יש לו כולל ליד הבית, יש איזה אברך חשוב, יישב איתו, יגיד לו תסביר לי, תראה מה כתוב פה, אני רוצה לעשות תיקון אשת איש על פי הבן איש חי. רוצה לעשות תיקון גויה על פי הבן איש חי. תעשה תצליח צדיק. אין לך את האברך, אתה רוצה עזרה ממני, בשמחה, באהבה גדולה. זה זכות גדולה, אני יש לי את הזכות הזאת של האברכים, גם להרבות תורה, שבזכות שנכנסים התיקונים הללו, מרבים הרבה תורה, בעזרת השם, האברכים נשארים ערים כל הלילה, זה תיקון קראת, צריך לסכם עם האברך, להישאר ער כל הלילה, הוא קורא ידרה רבה, בדרך כלל בתיקונים, ידרה רבה, ידרה זוטה, זה כל הסודות של הזוהר הקדוש. ידרה רבה, ידרה זוטה, לקרוא את זה ביחד זה כבר 5 שעות קריאה, כן? ידרה רבה, ידרה זוטה, בסייעתא דשמיא 3.5 שעות זה הידרה רבה, עוד 1.5 שעות זה ידרה זוטה, בעזרת השם יתברך תיקון קראת למרן חידה על פי רבנו הארי בעץ חיים בשער הייחודים, שזה עוד 3 שעות, אז כבר יש לנו בעזרת השם 8 שעות. כן, יש לנו תורה נביאים כתובים, סדרי משנה, תרי"ג מצוות, עוד איזה 2 שעות קריאה, 10 שעות קריאה, רק לימוד 10 שעות. נשאר האברך מתחילת הלילה ועד הבוקר התפילה בנץ, לומד ברצף את כל הלימוד בעזרת השם יתברך. אז זה להרבות תורה בעולם. אז זה הזכות שלי שיש, שאדם אומר לי, הרב, אני רוצה אברך, אני רוצה 2 אברכים, רוצה 3 אברכים. בבקשה,
אז הלילה הזה לא ישנו האברכים וילמדו תורה וירבו תורה בעם ישראל ובעולם כולו, ועל ידי זה יתבטלו כל הגזרות הקשות והרעות, ועל ידי זה יהיה נחת רוח ליוצרנו ולעשות רצון בורנו. זה זכות גדולה ואדירה, וגם לאברכים יהיה פרנסה. יהיה להם את הפרנסה בבית, השם ישמור עליכם, שיהיה להם את האוכל בבית, שיהיה להם את האור בבית, ואז ממילא זה חוזר ומאיר עליכם, למי שעושה את התיקון. אבל מי שיש לו אברך, וברוך השם הוא קשור עם איזה רב וכולי, דבר עם הרב, לא לוותר על זה. להגיד לו, הרב, אני רוצה לעשות את התיקון של הבן איש חי. נכשלתי בעוון גויה, אני רוצה לתקן את זה על פי הבן איש חי. הרב יסביר לי, יישב עם הרב ביחד, יפתחו את הבן איש חי, ספר לשון חכמים, חלק ראשון, יפתחו, הרב יסביר לו. עוון גויה, מה הוא צריך? מתי הוא טובל במקווה, מתי הוא שם את החוט ברזל על הרגליים, מצמיד את הרגליים, מתי הוא קורא אם זה ספר תהילים, מתי הוא קורא ידרה רבה, ידרה זוטה קצת, בעזרת השם יתברך, את התהילים השייכים לזה. וככה בכל תיקון ותיקון בעזרת השם יתברך. רבותיי, למסור על זה נפש. שכל אחד ואחד מאיתנו יגיד לעצמו, ריבונו של עולם, אין לי קרטויות. תיקנתי הכל, ברוך השם. עשיתי תענית לילה ויום כמו יום הכיפורים, 24 שעות, יום אחד. אבל היום הזה יש בו כוח להציל מכף הקלע. את זה תזכרו לעולם. לכן אומר רבי יהודה פתאי, התועלת שבו היא עצומה ואדירה מאוד, וכל אדם יכול להתענת את התענית הזאת. ברגע שאתה מסיים אותה היא מאחוריך, זהו. תיקנתי. אבל הרב, הייתי איתה 10 פעמים עם אשת איש. לא רק איתה, היו כמה נשים של אשת איש. על כל אחת ואחת אני צריך לעשות. עיקר הדין, מה שפסק הבן איש חי, פעם אחת אתה עושה את התיקון, ואתה מתקן את הכל בעזרת השם יתברך. ודאי שאם יישאר איזה משהו שלא תוקן, אומר רבי יהודה פתאי עליו השלום, ועוד מביא ראשית חוכמה, והפרדס רימונים, רמק, רבי משה קורדברו עליו השלום. זכותם יגן עלינו, אמן, שהקדוש ברוך הוא לא ימסור אותו ביד המזיקים, וזה דבר גדול וחשוב. אומר הרמב"ם, וכל מי שאינו זוכה לחיים אלו הוא האמת שאין חי לעולם, כרת, לעוון כרת. כל מי שאינו זוכה לחיים אלו, ולא חזר בתשובה על כרת, הוא האמת שאינו חי לעולם, אלא נחרט ברשעו והאבד כבהמה. וזהו כרת הכתובה בתורה שנאמר, יכרת יכרת. הנפש ההיא, מפי השמועה למדו, יכרת בעולם הזה, תכרת לעולם הבא. כלומר שאותה הנפש שפרשה מן הגוף בעולם הזה, אינה זוכה לחיי העולם הבא, אלא גם מן העולם הבא היא נחרטת. בר מינן. והוא רחום מכפר עוון. גם לעולם הבא היא נחרטת, וזה הכרת, וזה מה שאמרנו שאין לאדם חלק לעולם הבא. זה הבאתי לכם הלכות תשובה לרמב"ם, פרק 8, הלכה א', בעזרת השם יתברך. אפשר לראות את זה שם בפנים. עכשיו אנחנו רק נסיים בחיזוקית הזאת של הנידה. אמרנו, מקור של הנידה זה הארץ של הנחש. בא נחש על חווה והטיל בזוהמה. הכללה של חווה, שופך דם האדם, בא האדם, דמו יישפך. היא רצחה את האדם הראשון, האדם הכי קדוש בעולם. העונש שלה שהדם שלה נשפך כל חודש, וחוזר חלילה, השם ירחם והוא רחום מכפר עוון. ולכן התיקון של האישה זה לשמור. אישה שרוצה לתקן את החלק שלה ברצח של האדם הראשון, שהיא גרמה, כל אישה ואישה יש לה את החלק שלה בחווה, ולכן לתקן את זה צריך לשמור על טהרת המשפחה. שחס ושלום אישה לא תתקרב לבעלה, ולא תיגע בבעלה, ולא תחתית בעלה, ולא תכשיל את בעלה, ולא תעשה לו כל מיני פרצופים ונשיקות, ותוציא לו כל מיני שטויות וכל מיני וכו'. התקשר איזה מישהו, אומר לי, הרב, אני לא יכול לשמור איתה, הרב. בוא תראה הרב, היא שולח לי נשיקות, מוציאה לי את הלשון, כל מיני שטויות כאלה. אומר, הרב, איך אני יכול לשמור, הרב? תדבר איתה. אישה צריכה להיות אשת חיל, שהיא לא תהיה מכשול לבעלה, והוא רחום מכפר עוון. אישה צריכה לדעת, בזמן שהיא בימי הנידה, בין ימים דמים, בין ימים לבנים, בכל אופן, בין שהיא ראתה דם בווסת עצמה, בין שהיא מתחילה לספור 7 ימים נקיים וכולי. אין שום הבדל, רבותיי, צריך לדעת את זה. אין שום הבדל על פי התורה הקדושה, בין יש לה דם, בין אין לה דם. כל זמן שהיא לא טבלה במקווה, עדיין היא טמאה בטומאת הנידה, ותהי נידתה עליו. מי שיתקרב אליה, תהי נידתה עליו. ואז הוא מתחייב כרת בר מינן. כן, אדם שבא על הנידה, אף על פי שזה בימים הלבנים. אבל הרב תראה, היא התחילה לספור, והיא בימים לבנים, זה כבר לא אדם. אין שום הבדל בעולם. אין שום הבדל בעולם. אבל הרב יתקלך, הרב תשמע, שום דבר.
אומר הרמב"ם, אם תשפוך עליה כל מימות שבעולם, היא לא עולה מטומאתה. עד שהיא תטבול במקווה של 40 סאה, אחרי שהיא סופרת כמובן. יש לה את 4 ימים, עושה הפסק, בודקת, רואה שהיא נקייה, בעזרת השם יתברך, למחרת מתחילה לספור 7 ימים, בוקר ערב, בוקר ערב, בוקר ערב, בעזרת השם יתברך, ובליל השמיני של 7 ימים היא טובלת. בעזרת השם יתברך. חשוב להודיע פה, בסייעתא דשמיא, יש לנו פה את הרבנית אילנה שתחיה, שמוסרת נפש ימים ולילות על עם ישראל. כן. אז ככה, קודם כל צריך לדעת שיש לנו את הרבנית אילנה שתחיה, שהיא בקיאה מאוד מאוד, כן, בן פורת יוסף היא ממש מוסמכת, ממש. אפשר להתקשר ולשלוח כל ענייני הנידה, כל מי שהיא רוצה עזרה, לחשב את הפרישה, לדעת מתי היא צריכה לטבול, איך היא סופרת, איך היא בודקת, כן? בעזרת השם יתברך, אפשר להתקשר לרבנית אילנה שתחיה, למספר וואטסאפ לשלוח לשם ל-058-7033-705. בעזרת השם יתברך, ויכולה לישון בשקט ולסמוך על הרבנית שתחיה, שתכוון אותה ותלמד אותה את מה שהיא צריכה לדעת. 058-7033-705. זה הטלפון של הרבנית אילנה שתחיה, ואפשר לשלוח בעזרת השם וואטסאפ אליה, כל שאלה, כל דבר בעניין הטהרה, היא בקיאה בלי עין הרע בן פורת יוסף. השם יוסיף עליה מיליונים פעמים, הרבנית אילנה שתחיה, ובעזרת השם יתברך, בכל שעה, בכל זמן, בלי עין הרע בן פורת יוסף. בעת הזאת אנחנו רוצים לברך אותה, הרבנית אילנה יקרה, שמגזור עליה חיים טובים מאושרים, רפואת הנפש והגוף. שמח אותך, שמחות גדולות, אמן ואמן. בעזרת השם. אז כל שאלה בנידה לעניין של הפרישה, אמרנו לחשב את זה, לדעת הימים שצריך לפרוש מהבעל. אתם יודעים, יש את הווסת, יש את העונה בינונית, יש את הווסת חודשי, יש את ההפלגה. יש 3 ימים במשך החודש ימים שאישה צריכה לפרוש, שהאיש פורש מהאישה, כן? צריכים לפרוש אחד מהשני. אמנם זה לא אסור להעביר מיד ליד, ולא אסור בחיבוק ונישוק, אף על פי שגם בזה ראוי להחמיר, כי היא לא רואה דם בפועל, אבל אלו 3 ימים שהיא יכולה מאוד לראות דם. לכן אלה ימים התורה הקדושה, והזהרתם את בני ישראל, כן? והזהרתם את בני ישראל באיסור הנידה, זה כל העניין של דיני ריחוק. תכף אנחנו ניכנס בהלכה ונסביר את הדברים יותר. אבל יש לאישה ימים שהיא צריכה להיזהר שהיא לא מקיימת יחסים עם בעלה, שזה ימים שהיא יכולה מאוד מאוד לראות בהם דמים, וחס ושלום להיכשל בעוון כרת. הרבה נשים לא יודעות את זה, שיש וסת חודשי ויש עונה בינונית ויש הפלגה, כן? הפלגה הכוונה היא חוזרת אחורה, ומהפעם האחרונה שהיא ראתה, וסופרת קדימה. את הכל, אני לא נכנס איתכם לפרטים בעניין הזה, בעזרת השם יתברך. זה צריך לשאול שאלות, כי לא כל אישה יש לה את הווסת קבוע, זה משתנה, וחשוב מאוד לדבר עם רבנית ולהסביר לה מתי ראתה. היא צריכה לכתוב את הדברים, לוח שנה, לפי העברי כמובן, בעזרת השם יתברך. היא רואה דם, היא צריכה לרשום יום, מתי היא קיבלה, את הזמנים, מתי היא סופרת, איזה יום, מתי היא עושה את ההפסק, את הימים שהיא סופרת. חייב לכתוב את הכל, רבותיי. אישה חייבת לכתוב את הכל. רוב העולם מה יודעים? רוב העולם יודעים, אישה רואה דם, אז היא מתרחקת מבעלה. אבל הרב, זה חידוש עכשיו, הרב מחדש חידוש. וזה לא חידוש, זה דין מפורש בשולחן ערוך, כן? רק שאנשים לא יודעים אותו. צריך לדעת שיש עוד 3 ימים. עוד 3 ימים שאסור לגבר להיות עם האישה, לקיים איתה יחסים, כי אלו ימים שעל פי החשבון היא יכולה מאוד, הסיכויים שהיא תקבל נידה, היא תראה שם נידה, גדולים מאוד. ואם בזמן הזה הוא יבוא עליה, הוא יכול לבוא עליה ממש בדמים. ולכן הרבה אנשים מתקשרים, והוא אומר, הרב, הייתי עם האישה, ובסוף התברר שהיא בדמים. למה זה קרה להם? כי הם לא פורשים בזמן שצריך לפרוש, כן? וצריך להיזהר, צריך להיזהר ולפרוש בזמן שהיא עלולה לראות. ולכן אם היא לא ראתה, אחר כך היא מותרת שוב פעם. אבל בעזרת השם יתברך, כל החישובים בעזרת השם יתברך, דיברנו עם הרבנית אילנה שתחיה,
היא ברוך השם מוכנה, מסירות נפש בכל שעה, בכל זמן. המספר שנתנו ומה שאתם רואים על הצג בעזרת השם יתברך, יהיה אפשר לשלוח לה שאלות ובעזרת השם להתקשר ולדבר איתה בטלפון, והיא תסביר והיא תעזור לכם בחישוב של הפרישות, בעזרת השם יתברך, מתי אישה פורשת מבעלה, איך היא מחשבת את הזמנים, כל מה שצריך, בעזרת השם זה מאוד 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 חשוב. כמה פעמים והאישה כבר תתרגל, היא תבין, היא תדע מה היא צריכה לעשות, אבל הרבה אנשים, כמו שאמרתי, לא יודעים בכלל שיש 3 פרישות. הם לא יודעים את זה, כן? וצריך זהירות גדולה, כי אם אדם יבוא על אשתו והיא תראה דם, מחילה מכבודכם, בזמן הזה, אם זה נפל בזמן שהיא הייתה צריכה לפרוש והוא לא פרש ממנה, הוא קרוב למזיד. זה נקרא שהוא נכשל בכרת במזיד, כן? כי אישה מחשבת, סופרת, עד שהיא רואה עוד הפעם, והיא אומרת לבעלה, הנה ראיתי וזהו, כן? לא, אם היא לא ראתה, לא ראתה. לא, זה לא נחשב, כן. אם בסופו של דבר באמת היא כן ראתה. אבל ודאי, אלה ימים שהיא מסוגלת מאוד לראות, כי היא כבר קיבלה, זה לא סתם החישוב של הימים האלו. כן, זה זמנים שכן היא ראתה בהם. עכשיו היא חוששת, זה נקרא שהיא חוששת לאותו יום, אז אם זה היה ביום שהיא ראתה, אז באותו היום, מהנץ עד לשקיעה, אסור להם לקיים יחסים. מותר להעביר דברים מיד ליד, חבק אותם, העמי חיים שלי זה, חזק וברור נשיקה, חיבוק, וגם זה עדיף שלא. המחמיר תבוא עליו ברכה, אבל עיקר הדין, אני משתדל ללמד אתכם עיקר הדין, אבל לקיים יחסים אסור, אף על פי שבפועל היא נקייה, כן? היא מסוגלת מאוד לראות, ואם יצא מצב שהוא בא עליה והיא ראתה דם, אז הוא נקרא מזיד, והוא לא נקרא שוגג, והוא צריך תיקון במזיד, לא בשוגג. ויש 3 ימים כאלו בתוך החודש, ולכן אישה צריכה להיזהר בדבר. כל אישה תבקש ללמוד, תבקש לדעת, בעזרת השם גם בעל יהיה אחראי על אשתו, שהיא באמת כמו שצריך, היא מבינה, ובבקשה ממך תעלי את הרבנית על הקו, שימי אותה על רמקול, אני גם רוצה לשמוע, כן, ויעזור לה, וישאל אותה איפה הלוח שנה, איפה כל מה שצריך, החישובים, כן, הפסק טהרה, איפה 7 ימים נקיים שאת סופרת בוקר, ערב, בעזרת השם יתברך, וככה ינצלו מעוון הנידה ויקיימו את ההלכה כמו שצריך, בעזרת השם יתברך. אז זה ככה במאמר מוסגר. עכשיו אני רוצה לקרוא לכם איזה סיפור קטן מהגמרא לפני שאנחנו נכנסים להלכות, בעזרת השם יתברך. רבותיי, אמר לי איזה יהודי יקר, אומר לי הרב, אני אגיד לך את האמת, אני שומר טהרת המשפחה עם האישה, אבל אני יושן איתה באותו מיטה. יש בזה איסור? יש בזה איסור חמור. ודאי שיש בזה איסור, איסור חמור מאוד, ובוא תשמע מה הגמרא עונה לאותו יהודי יקר. תנא דבי אליהו. שנו את זה בבית מדרשו של אליהו הנביא. זה גמרא במסכת שבת בדף י"ג. אני קורא לכם גמרא עכשיו. גמרא במסכת שבת בדף י"ג עמוד א'. תנא דבי אליהו, מעשה בתלמיד אחד ששנה הרבה וקרא הרבה ושימש תלמידי חכמים הרבה ומת בחצי ימיו, בגיל צעיר מאוד, גיל 35 לערך, נפטר אותו תלמיד. והייתה אשתו נוטלת את תפיליו, לוקחת את התפילין שלו והולכת איתם לבית המדרש. באה לגדולי ישראל, מראה להם את התפילין ואומרת, זו תורה וזו שכרה. בעלי שקיים, למד משנה, קרא מקרא, תלמוד, זוהר, לימד אחרים. למה הקדוש ברוך הוא הרגו? למה הקדוש ברוך הוא הרג אותו? הנה התפילין שלו, מישהו יכול להסביר לי? ואף אחד לא יכול לענות לה. חשבונות שמיים, מישהו מבין? מישהו חלם שאותו תלמיד יושן איתה באותו מיטה? מישהו יכל להבין את הדבר הזה? אותו תלמיד לא חשב שזה כל כך אסור, העניין הזה של לישון ביחד, כי המיטה שלהם הייתה גדולה, הייתה רחבה וגדולה, ולכן היו ישנים אחד ליד השני. והקדוש ברוך הוא הרגו, אומרת הגמרא, הוא מת בחצי ימיו, והייתה אשתו נוטלת את התפילין שלו, ומחזרתם בבתי כנסיות ובבתי מדרשות. היא הייתה לוקחת את התפילין והולכת לבית המדרש, לבית הכנסת, אף אחד לא יודע מה לענות לה, אף אחד לא יודע מה להגיד לה. זו תורה, זו שכרה, והיא בוכה, למה הקדוש ברוך הוא הרג את בעלה. והייתה אומרת להם, כתיב בתורה כי הוא חייך ואורך ימיך. התורה היא החיים שלנו ואורך ימינו, התורה היא מערכת ימיו של האדם. בעלי ששנה הרבה וקרא הרבה ושימש תלמידי חכמים הרבה, מפני מה מת בחצי ימיו?
ולא היה האדם מחזירה דבר, לא יודעים מה לענות לה. בעלה באמת היה צדיק, באמת היה לומד, הכל, מה אפשר להגיד עליו? חלל שבת, מה, חס ושלום היה לא מניח תפילין, חס ושלום אוכל טרף, אף אחד לא יכול לצייץ ולהגיד עליו מילה, אף אחד לא יודע מה קורה בבית. משמיים ראו שנהיה קטרוג, כביכול כבר זה מתחיל זה, אנשים בעד כבשא דרחמנא למה לך? חשבונות שמיים למה לך? אנחנו יודעים את הדברים, לא, רק אדם יגיד לעולם, כל מאי דאביד רחמנא לטב אביד, ברוך דיין האמת, לא עלינו לא עליכם, ויקבל את הדין באמת, אבל היא לא קיבלה את זה, והיא הלכה בין אחד לאחד, רב הזה והרב הזה, וראש הכולל הזה וראש הכולל הזה, ואף אחד לא יודע מה להגיד לה, כי אף אחד לא חלם שבעלה יושן איתה באותה מיטה, כזה חכם, וישן איתה באותה מיטה. אומרת הגמרא, ולא היה האדם מחזירה דבר. סיפר אליהו הנביא, זכור לטוב, זה אליהו הנביא מספר לנו את זה. פעם אחת נתארחתי אצלה, בכוונה נמצאתי את עצמי אליה. ואז היא ראתה את אליהו הנביא, היא לא יודעת שזה אליהו הנביא. היא רואה אותו חכם, הולך עם הגמרא ורוצה להיכנס לכולל, היא אומרת לו רבי, כן הרבנית, היא אומרת לו התפילין האלה אתה יודע של מי הם? של מי? של בעלי, שהיה צדיק, ולמד מקרא, ושנה משנה, ותלמוד, וזוהר, והלכה. ותראה את התפילין האלו, רבי, זה של בעלי, והקדוש ברוך הוא הרג אותו בחצי ימיו, לא עלינו, לא עליכם. אמר לה אליהו הנביא, זכור לטוב, מלאך הברית. אף אחד לא יכול להשיב לדבר, אבל אליהו הנביא יודע את האמת. הקדוש ברוך הוא הוריד אותו ואמר לו, לך אל האישה, אל האלמנה הזאת. לך ותצדיק עליה, שתצדיק עליה את הדין. אמר לה אליהו הנביא, הרבנית, שאלה אני שואל אותך, ביתי, בימי נידותך, מהו אצלך? בזמן שאת בנידה, מה בא לך אצלך? חס ושלום, חס ושלום, שהיה מתרחק והיה שומר והיה נזהר. רבותיי, שימו לב, בימי נידותך, בזמן שהיית נידה, מה בא לך אצלך? חס ושלום, חס ושלום, אין שאלה, הוא היה שומר על עצמו, לא היה מתקרב, לא היה נוגע בי באצבע הקטנה. שואל אותה, בימי ליבונך מהו אצלך? בימים הלבנים שכבר את לא רואה אדם, ואת מתחילה לספור ימים לבנים, מהו אצלך? אומרת הגמרא, אכל עמי, ושתה עמי, וישן עמי. אבל המיטה הייתה גדולה, ולא עלתה דעתו על דבר אחר. אכל איתה, ישן איתה. מה זה אכל איתה? אנחנו עוד מעט נלמד את הדיני ריחוק. מה מותר עם האישה, עד כמה, עד איפה, כדי שחס ושלום לא יהיה הרגל עבירה ולא יבואו להיכשל. מהו בימי ליבונך? מהו אצלך? אמרה לא היה אוכל איתי, היה יושן איתי, אבל לא היה נוגע בי, חס ושלום, חס ושלום גלוי וידוע לפני בורא עולם, לא היה נוגע בי ככה. רק היה יושן, המיטה היא גדולה, ושמו איזה, יש אומרים סדין ביניהם קטן, היא הייתה לובשת איזה חלוק מסוים, מעולם לא התקרב אליה, המיטה הייתה רחבה ויושנים אחד ליד השני, בזמן שהיא בימי ליבונה, בימים הלבנים שלה. אמר לה אליהו הנביא, זכור לטוב, ברוך המקום שהרגו, אל אמונה ונעבל, צדיק וישר הוא, לא יישא פנים ולא ייקח שוחד, צדיק אדוני בכל דרכיו, וחסיד בכל מעשיו. אל אמונה ונעבל, צדיק וישר הוא. אמר לה ברוך המקום שהרגו. את שואלת למה הקדוש ברוך הוא לקח אותו? ברוך המקום שהרגו, שלא נשא פנים לתורה, שבורא עולם לא נשא פנים לתורה, כי בעלה לומד תורה ובן תורה. והקדוש ברוך הוא לא נשא פנים לתורה, שהרי אמרה תורה ולאישה בנידה טומאתה לא תקרב. שחס ושלום מי שעובר על הדינים האלו שעכשיו תכף אנחנו נלמד, הוא חייב מיתה, רבותיי. זה מפחיד. אדם צריך להיזהר מאוד מאוד, לדעת את המותר ואת האסור. מה מותר הרב? אני רוצה לתת לדבר, אני רוצה להעביר לה את התינוק, את הילד, אסור, חס ושלום. אלא אם כן הוא נושא, הוא חי נושא את עצמו, לא תינוק שצריכים לקחת ולהרים אותו, אלא שאם אני קצת מטה אותו, הוא כבר לבד,
הוא כבר עובר לאמא. כן? אנחנו נראה, נחלק, נעשה את החילוקים, מה מותר, מה אסור, זה יהיה אור עולם. ולכן רבותיי, והוא רחום יכפר עוון, שהקדוש ברוך הוא כועס מאוד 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 על עוון נידה, שזה חמור מאוד, שלא נדבר על מי שנופל באמצע בנידה, והוא רחום יכפר עוון, וחייב כרת, בר מינן, חס ושלום. שאל אותי יהודי יקר, הוא אמר לי, הרב, אם האישה עשתה את ההפסק טהרה, ספרה 4 ימים של הדמים, נקייה עכשיו, עושה את הבדיקה, עושה את המוח דחוק, אתן לכם מושגים קצת שתוכלו לשאול את הרבנית אילנה שתחיה, בעזרת השם יתברך, עשתה את כל מה שצריך, והתחילה לספור את הימים לבנים. בוקר, ערב, 7 ימים. באמצע 7 ימים הם נפלו בנידה. הם נפלו ביחד, זה נידה, כן? למדנו עכשיו שאין הבדל בין הימים האדומים לימים הלבנים, אין שום הבדל. עכשיו, הם נפלו באמצע הספירה. זה קורה לכל מיני וכולי. אז הם שואלים אותי שאלה, אז עכשיו, הלך הספירה, מתחילים מפה, מהנפילה, מתחילים לספור שוב פעם, אז לא. חס ושלום קרה דבר כזה ונפלו באמצע הימים, ממשיכים לספור והרבנית מהר תברח למקווה. תלך למקווה ובעזרת השם תחזור תאורה הביתה. אבל הם צריכים תיקון לעוון נידה. צריכים תיקון לעוון כרת, שהוא חמור מאוד, רחמנא ליצלן. רבותיי, זה טומאה אדירה. אם היה לאדם באמת לב להרגיש את טומאת הנידה, אדם היה חס ושלום מתאבד, רבותיי. הפל יועץ רבי אליעזר פאפו עליו השלום, ככה בצורה בוטה להסביר את הדברים. אם אדם היה יודע באמת מהו כוח הנידה, מהו כוח טומאת הנידה, ומי שחס ושלום נופל בעוון הנידה, והוא רחום יכפר עוון, היה ממש רוצה למות מרוב שהדבר הזה הוא קשה לנשמה, זה טומאה אדירה שהדברים מתנפצים, רחמנא ליצלן, ונחרבים עולמות, ספר תורה נשרף, נבראים משחיתים, בר מינן, זה דבר קשה מאוד, קשה מאוד. טומאת הנידה היא טומאה חמורה מאוד מאוד מאוד, כמו שהבאנו את הזוהר הקדוש, לית תקיפה חילה תקיפה, לית חילה תקיפה. בעלמא אין חוזק ואין כוח של טומאה כזאת גדולה בעולם כטומאת הנידה. ולכן בעזרת השם יתברך רבותיי, לא להקל ראש בדבר ולשמור ולהישמר. והבאנו את המעשיות של נשים שמתו, שהם בכלל לא מהעולם הזה, באו וטבלו במים של אש וביקשו שיפרסמו את הדברים. היא אומרת שאני לא אישה מהעולם הזה, אני אישה שנפטרה לפני הרבה שנים, וכל יום שורפים אותה במים של אש, מים אש, מעבירים אותה בנהר דינור, במקומות מאוד מאוד קשים, לא עלינו לא עליכם, וכל זה בעוון שהחטיאה את בעלה. כן, סיפרנו בשיעור שעבר, אפשר לראות את זה בנידה, חלק א', בעזרת השם יתברך, שם הרחבתי יותר בעניין של הנידה, והוא רחום יכפר עוון. בעזרת השם יתברך נתחיל בהלכות, השם עליכם תחיו לעולם, בסייעתא דשמיא, כמו שאמרנו רבותיי, שוב פעם אני אומר, ליצירת קשר, מי שרוצה ליצור קשר, לשאול שאלות בעניין של הנידה, אני רוצה לדעת הרב, ואשתי לא כל כך מקפידה, ואני רוצה לעזור לה, ואני רוצה, כן, שלא ניקשל חס ושלום. אז אין שום בעיה, בעזרת השם יתברך, שיעשה טלפון עם אשתו, בעזרת השם עם הרבנית, ישאלו את השאלות, מה שצריך, וכמובן, שעם הרבנית אילנה, שתחיה, אפשר מאוד מאוד להקיף את כל הנושא על בוריו כמו שצריך. בעזרת השם, כמו שאמרתי, בטלפון 05-870-33-705, בעזרת השם, לחשב את הפרישות, את כל הזמנים שאישה צריכה לפרוש מבעלה, בעזרת השם יתברך, לחשב את הזמנים, לדעת איך לעשות את ההפסק טהרה, את המוח דחוק, איך אישה בודקת את עצמה. הרבה פעמים נשים מחמירות על עצמם. אישה בודקת את עצמה, והיא יצאה לה לעד, יצא לה איזה צבע מוזר כזה, יצא לה צבע חום, אז היא אומרת חום זה דם, והיא זורקת את זה, ואומרת לא מהיום, נבדוק מחר. עוד הפעם חום, זורקת, נבדוק מחרתיים. צריך לדעת רבותיי, שאסור לאישה לעשות את זה. אישה צריכה להראות את העדים שלה לרב, לכן יש את הרב ומראים את העדים, אם היא מתביישת, יש דרך גם מה לעשות, יש איזה תיבת דואר קטנה שמכניסים, עם טלפון, עם השקית, מספר, טלפון ושם, והרב בודק את זה ומתקשר, יש דרכים, זה לא בעיה,
כי אמרה לי מישהי, אומרת לי, הרב, אני אגיד לך את האמת, אני מתביישת לבוא לרב ולתת לו את העדים שלי, כזה, זה לא נעים לי. אז קודם כל צריך לדעת, אין פה לא נעים, רבותיי, זו מצווה גדולה ואדירה. דוד מלך ישראל, זה מה שהוא היה עושה? שהיה ממש ככה לתאר אישה לבעלה, והיה בודק דמים, והיה רואה דמים, ולתאר ולתמות. דוד מלך ישראל, מלכה משיחה רגל רביעית במרכבה, וזה דבר חשוב מאוד, מאוד מאוד, השם ישמור עליכם. ולכן זה ממש מצווה, כמו שאנחנו מניחים תפילין, כמו שאנחנו עושים ברכת המזון, ככה מצווה לבדוק את העדים, ואין מה להתבייש בעזרת השם יתברך. אישה מתביישת, בעלה יביא את העדים, אפשר לשלוח עם הילד, ולהתקשר לרב, להגיד לו, הרב, זה בסדר, אני יכולה לטבול בעוד יומיים, בעוד 3, הכל בסדר, הבדיקות טובות, ותמיד לרשום, רבותיי, כי אם אישה רואה איזה צבע, והיא חושבת שזה לא נראה לה, והיא זורקת את זה, היא יכולה להפסיד את הביוץ. בעלה יכול להיכשל בעוון זרע לבטלה, כי הנה עוד יום, ודווקא ביום הזה ראה קרי, דווקא ביום הזה יבדה את הביוץ, זה היה ביוץ, יכלו לזכות לבן זכר וכו'. לכן אישה לא תזרוק את העדים שלה, גם אם זה צבע מוזר, לא נראה לה, כן נראה לה. הרבה פעמים יש כל מיני צבעים שנראים כמו דם, אבל זה לא דם, זה רק סתם הפרשה, והרב מתיר את זה. הרב אומר, טהורה בעזרת השם. ולכן לא להחמיר במקום שלא צריך להחמיר, בעזרת השם יתברך. אז זה לא בעיה, בכל הארץ יש רבנים ופוסקים, לא אלמן ישראל, ברוך השם, אז אפשר לקשר אתכם. הרבנית אילנה שתחיה היא מכירה את כל האזורים, מקומות, זה לא בעיה בעזרת השם יתברך. אפשר לכוון אתכם בכל מקום בארץ, איפה לפנות, אצל מי לפנות בעזרת השם יתברך. ואתם מסודרים בעניין הזה, אשרנו מה טוב חלקנו. אז ככה, סדר הנהגת הבעל והאישה בימי טומאתה, חייב אדם לפרוש מאשתו בימי טומאתה עד שתספור 7 נקיים. זאת אומרת, יש לה את 4 ימים של דם נידה, הפסיקה לראות ביום הרביעי, עושה את הבדיקה, מוח דחוק, הפסק, בעזרת השם מה שצריך, הכל נקי, הכל מסודר, בעזרת השם יתברך כמו שצריך. הרב ראה, הרב פסק, אם הייתה שאלה, אם היה איזה צבע אחר וכו', ומתחילה לספור למחרת את 7 ימים. ההפסק טהרה לא נחשב מהיום של 7 ימים נקיים, אלא דווקא למחרת היא מתחילה לספור 7 ימים, בדיקה בוקר, ערב, בוקר, ערב, בעזרת השם יתברך. אני אומר עכשיו עיקר הדין, ויש אופנים שאם אישה בדקה בפעם הראשונה, ביום הראשון של 7 ימים, ביום האחרון של 7 ימים, עולה לה, ולפעמים גם ממליצים לה לעשות ככה, כי אולי לפעמים זה יכול להיות שלא לשרוט את עצמה, שלא יצא דם וכו'. את כל הדברים האלו בעזרת השם תייעצו עם הרבנית, כל הדברים האלו בעזרת השם יתברך. אני עכשיו רוצה ללמד אתכם דיני הרחקה. בעזרת השם יתברך את דיני הרחקה, איך בעל צריך לנהוג עם אשתו, איך אישה צריכה לנהוג עם בעלה, איך מתרחקים אחד מהשני, ונשארים קרובים בעזרת השם יתברך. איך אפשר להתרחק ולהישאר קרוב על פי ההלכה, אנחנו נראה את זה. כמו שאמרנו, חייב אדם לפרוש מאשתו בימי טומאתה עד שתספור 7 נקיים ותטבול במקווה טהרה. ואפילו שהתה שנים רבות, אישה כבר מציאות שהיא עם בעלה, שנים רבות היא כבר לא רואה, כן? אין לה אורח כנשים, דוגמה. אישה התבגרה, הגיעה לגיל, סתם דוגמה, 55, לערך. פסק לה אדם נידה. פסק לה, אז מה היא חושבת? שזהו, היא טהורה. זה לא נכון, היא לא טהורה. עד שהיא תעשה הפסק, תספור 7 ימים, בליל השמיני היא תלך לטבול במקווה, ואז היא תהיה טהורה כל החיים שלה. אבל זה שהיא לא טבלה מהפעם האחרונה, היא עדיין טמאה כל השנים האלו. וכל פעם שבעלה מקיים איתה יחסים מחילה מכבודכם, היא חייבת כרת, הוא חייב כרת, ונחרטו הנפשות העושות מקרב עמם, והוא רחום מכפר עוון. ולכן צריך להיזהר מאוד מאוד בדבר הזה, השם ישמור עליכם, וליידע את ההורים. לפעמים ההורים יתבגרו, אמא לא יודעת, אבא לא יודע את הדין הזה, בעזרת השם להאיר להם את העיניים, שהיא תטבול פעם אחת אחרונה, היא עושה הפסק, 7 ימים, ובעזרת השם יתברך טובלת בליל השמיני, והיא טהורה כל החיים. אמרו חז"ל על הפסוק, ואלישע בנידת טומאתה לא תקרב,
לגלות ערוותה, יכול לחבקנה, אפשר לחבק את האישה. איך אמרה לי איזו אישה, אומרת לי, הרב, אני רוצה רק חיבוק. אני רוצה רק חיבוק, אני רוצה לחבק אותו, אני לא רוצה כלום, אני מבטיחה הרב, אין לי שום צעד, השם יודע שאני נקייה בלב. אני רוצה רק חיבוק, אני רוצה לחבק אותו. אני מתגעגעת ואני רוצה לחבק אותו, ואני אומר לאשרייך, השם ייתן לכם שפע ושלום בית, ותמיד תתגעגעו, תמיד יהיה לכם אהבה ואחווה, שלום ורעות, אמן. חיבוק זה איסור מן התורה. את מחבקת אותו, את אוכלת סטייק חזיר. אתה מחבק אותה, אתה אוכל סטייק חזיר. ברגע שאתה מלטף אותה, אפילו ממי, חיים שלי, רק להרגיע אותה, אתם יודעים יש תחבולות שהיצר הרע עושה, מכניס ככה את כל העניין של העצבות לאישה, ובדיוק בנידה היא מתחילה לפקות, ואז הבעל אומר, אבל השם, רק לנחם אותה, ריבונו של עולם, אתם לא יודעים כמה כאלו מקרים, רק זה לחבק אותה, תראה חיבוכה, והוא מחבק אותה, וזה וזה, ובסוף מגיעים למעשה בנידה, והוא רחום מכפר עוון. לכן אישה צריכה להיות חכמה, לא להביא את בעלה לפינות האלו, בעל צריך להיות חכם, לא להגיע לפינות האלו, צריך לדעת שיש יצר הרע גדול מאוד מאוד לא לשמור טהרת המשפחה. גדול מאוד. ולפעמים זה היצר הרע הוא בא מצד האישה ולפעמים מצד הבעל. איך שלא יהיה מאיזה צד שהוא בא, יש את היצר הרע בתוך הבית. רוצה להכשיל אותם בעניין של תומת הנידה, וזה קטלני, זה פצצת אטום לבית. תומת הנידה זה פצצת אטום לבית, רבותיי. זה לא להפחיד, זה לא בגוזמה. הבית נחרב. אין בית בעולם שיכול להתקיים שהאישה לא טובלת במקווה. אין דבר כזה בעולם. מתי הזוג מתחברים באמת מצד הקדושה? מתי באמת הכל פורח, מצליח וזורח? בעזרת השם יתברך שהאישה הולכת טובלת במקווה והיא טהורה. אבל אם זוג חיים ככה בתומה, אין מצב בעולם. בית כזה לא יעמוד לעולם, וזה רק שאלה של זמן. גם אם ראיתם איזה בית שאולי הם חיים כמו זוג יוני וכו', אם האישה לא טובלת במקווה, התורה מקללת את הבית הזה, התורה מקללת את הזוג הזה, והוא רחום מכפר עוון, השם ירחם. לא חס ושלום ממקום רע, אלא פשוט להבין שהתומה של הנידה היא כללה גדולה ביותר. מישהו אמר לי, הרב, תראה, יש לי חברה, ואתה יודע הרב, לא גדלנו במאה שערים, ואנחנו ביחד בעניין של הנידה, והוא רחום מכפר עוון. אז אני רק רוצה להבין, אני משתדל להתרחק ממנה, אני משתדל לשמור, כן? אבל אני נופל איתה הרב רק אולי איזה פעמיים, רק אולי 3, אולי פעם, עד וכו' כל מיני. כן, יש כאלו. שאלה, אם אדם נופל פעם אחת, אז בפעם אחת גם הוא מאבד עולם הבא. זה אומר שמי שחי עם אישה שהיא לא טובלת, כן? אישה שהיא לא טובלת, אז אין לו חלק לעולם הבא. או גם אם פעם אחת, גם אם פעם אחת הוא בא עליה בנידה, לא עלינו לא עליכם, מחילה מכבודכם, גם על פעם אחת אדם מאבד עולם הבא, גם על פעם אחת. כי מישהו אמר לי, הייתי רגיל כל כך הרבה, ועכשיו אנחנו הורדנו את זה, הפחדנו את זה אולי פעמיים הרב. אשריך, ודאי זה חשוב, אבל זה לא זה. זה לא זה השם ישמור עליכם. זוג שהרבנית לא טובלת במקווה, האישה לא טובלת, שניהם אין להם חלק לעולם הבא, שניהם מאבדים את המקום בעולם הבא. אז מה לעשות הרב? לעשות תשובה. חטאתי, אביתי, פשעתי, ריבונו של עולם, קבל עליי מצוות עשה של התשובה, אני לא חוזרת לשם לעולם, הוא לא חוזר לעולם, לא רוצים להתאפס ולהידבק בתומת הנידה, היא קשה מאוד. קבל עליי תשובה, ומכאן ולהבא לחושבנה טובה. וזה אחד הדברים החשובים ביותר, לזכות לפרי בטן, לבן זכר, לזרע של קיימה. זה מאוד חשוב רבותיי, רואים ניסים ונפלאות בדבר הזה. מי שיתמיד וישמור כמו שצריך. עכשיו אנחנו נראה על איבד הלכתה, אני אכנס זריז ואני אעביר את ההלכות. זה חשוב מאוד שכל אחד בעזרת השם ישמור וישמר ויקפיד על מה שאנחנו לומדים. יש לנו שיעור אחד, נידה, חלק א', ששם אני מסביר את החומרות של הדברים וכו'. חלק ב', קצת חיזוק על עניין של נידה, והרבה הלכות כמו שאנחנו בעזרת השם נזכה, ויהיה לזה גם חלק ג' עוד הלכות בעזרת השם יתברך. אז כמו שאמרנו, ואל אישה בנידה טומאתה לא תקרב לגלות ערוותה, יכול לחבקנה וינשקנה, וידבר עם הדברים בטלים, תלמוד לומר לא תקרב. יכול אישה נימה בבגדיה על המיטה, תלמוד לומר לא תקרב.
וכן אמרו כיוצא בזה במדרש, האישה נקראת גפן, שנאמר אשתך כגפן פוריה בירכתי ביתך. אמר הקדוש ברוך הוא, אל תאמר הואיל ואסור לי להשתמש באישה, הרי אני תופסה או מגפפה או מנשקה ואין לי עוון. אני אחבק אותה, אני נשק אותה, כן? אני אתקרב אליה ואין לי עוון. אמר הקדוש ברוך הוא, כשם שהנזיר שנדר שלא לשתות יין, אסור אף לאכול ענבים, לחים, יבשים וכל כיוצא מגפן היין, אף אישה שאינה שלך, והוא הדין לנידה אסורה עליך. אסור לך לנגוע בה כל עיקר, וכל הנוגע באישה אסורה עליו. שימו לב מה אומרת הגמרא, מביא מיתה על עצמו, מביא מוות על עצמו, לא עלינו לא עליכם, או על האישה בר מינן, שנאמר רגליה יורדות מוות, שאול צעדיה יתמוכו, ונאמר כי רבים חללים מפילה. זאת אומרת רבים חללים מפילה, בר מינן, שכל כך הרבה גזרות קשות ורעות נמשכים ובאים על האדם בעוון הנידה, והוא רחום מכפר עוון. וקשה לצאת משם רבותיי. וההלכה בשולחן ערוך שאדם ייתן גט, חס ושלום, אם אישה אומרת אני לא טובלת, לא יעזור כלום, מה שתגידו, שמעתי את כל הדרשות, הכל טוב ויפה, נעשה כל את הצדקה. אחרי שעשינו כל מה שאפשר בעולם לשכנע אותה ולהסביר לה, היא אומרת אני לא טובלת, לא רוצה לטבול. נותנים לה זמן מסוים, אם היא לא טובלת, מצווה לתת לה גט, מפרקים את הבית. שנבין רבותיי, עדיף לאבד את הבית ולא לאבד עולם נצח. כי אלישע בנידת ומתה לא תקרב, אחרת, תיכרת, אחרת בעולם הזה, ותיכרת לעולם הבא. לא יהיה לאדם עולם הבא. עדיף לישון על הספסל ברחוב, ויש לי חלק לעולם הבא מלהיות עם האישה בתוך הבית ולהיכשל בעוון נידה. שנבין כמה זה חמור רבותיי. ולכן שאדם יזכור את יום המוות. אני יודע, יש יצר הרע גדול מאוד בעניין של לשמור את הטהרה. והוא רחום מכפר עוון. יש בזה יצר הרע בוער כאש. עכשיו הזוג נהיו יונים, ועכשיו הכל יצר הרע עשה להם שלום בית. יצר הרע בנה להם השטן שלום בית וגעגועים, והוא עושה לו פרצופים, והוא עושה לה פרצופים. עובר לידה, נוגע בה, רוצה לזוז, רוצה לעבור, בלי כוונה, ראש קטן. אלה דברים שמביאים כללות ואסונות על הבית, לא עלינו, לא עליכם רבותיי. לא להקל ראש, לשמור. אני לא אומר עכשיו שחס ושלום אדם יגנה אותה, יבזה אותה, חס ושלום, אשתי יקרה, הכל בסדר. מה את שותה, מה את אוכלת, אני אכין לך כוס תה, בבקשה, מותר לו להכין לה כוס תה, להגיש לה כוס תה, את הסנדוויץ' להכין, לעשות בישול, מה שאתה רוצה, היא יכולה להכין לו, הוא יכין לה. אין בזה שום בעיה, לא אומרים עכשיו שהאישה צריכה לחיות על הגג והוא בבית, כן? הפוך, בעזרת השם יתברך, זה זמן שהאישה היא צריכה את החיזוק מבעלה, היא צריכה את התמיכה מבעלה, ודאי שבעלה יפרגן בדברים שמותרים, כמו שאנחנו נראה בעזרת השם יתברך, ויחזק אותה, ואפילו יצאו, יעשו הליכה, זה טוב לעשות הליכה בערב ביחד, ככה קצת ככה, גם צד הבריאות, נפש בריאה בגוף בריא בעזרת השם, וגם דאגה בלב איש, ישיחנה שהרבנית תדבר בדרך, בלכתך בדרך, תוך כדי ההליכה, הדיבורים משתחררים, והיא תספר מה עובר עליה, מה קורה ומה צריך ואיך אפשר ומה שאפשר. זה מאוד חשוב, השם ישמור עליכם. ולעניין המיטות, ככה במאמר מוסגר, התקשרה אישה ואמרה לי שהיא בצער מזה שבעלה יושן מחוץ לחדר. כן? זאת אומרת שבן פורת יוסף, הבית הוא גדול, הכל בסדר, רק שהיא בזמן שהיא בנידה הוא יושן בסלון, והיא רוצה שהוא ישן איתה בחדר. אז מה ההלכה אומרת? היא צודקת או לא? ודאי שכן, היא צודקת, וישן איתה, מורנו ורבנו עטר את ראשנו, ישן איתה בחדר, כמובן לא באותה מיטה. אם יש להם מיטה יהודית, אז פותחים את המיטה ברוחב של אמה. עדיף רוחב של אמה, 40 סנטים, 50 סנטים, אמה זה 48, בעזרת השם יתברך, וזה יהיה המרחק בין שני המיטות, כדי שהסמיכות לא ייגעו אחד בשנייה וכו', כן, שזה אסור. המיטות נפתחות, ובעזרת השם יתברך בצורה כזאת זה טוב מאוד. מי שאין לו מיטה יהודית, אז הרבנית, האישה שתחיה, היא תישן במיטה, על המיטה, ואתה גיבור גבר, ישן על מזרון ברצפה, ישן לידה, יהיה לידה בעזרת השם יתברך, ותדע לך שנאמנו מי שאמר והיה העולם, לשלם לך שכר גדול מאוד מאוד מאוד, כמו שאומר הזוהר הקדוש. וכל מי שממתין ומצפה לאישה שתטבול במקווה,
ושומר על עצמו ולא נכשלים, הקדוש ברוך הוא נלחם להם את המלחמות שלהם, הקדוש ברוך הוא מחולל להם ניסים ונפלאות, הקדוש ברוך הוא מרפא אותם, הקדוש ברוך הוא משפיע עליהם פרנסה טובה, זוכים לראות ממש ממש ישועות, ניסים ונפלאות. זה בדוק, אם ישמרו את זה כמו שצריך, כן, לא כל מיני נגיעות ולא כל מיני דיבורים מיותרים ולא כל מיני שטויות ולא כל מיני בלבולי מוח, והוא רחום מכפר עוון, אלא פשוט באמת לשמור כמו שצריך, וודאי הוא בעזרת השם שיהיה ישועה גדולה מאוד. לדעת הראשונים ומרן השולחן ערוך, איסור קרבה באשתו נידה ומן התורה. האיסור הזה מן התורה. מה זה איסור קרבה? כל מה שאנחנו נאמר את ההלכות ואדם לא נזהר בהלכות, כן, ראה את אשתו יושנת בספה, לוקח סמיכה מכסה אותה. עובר איסור מן התורה. אסור לעשות את זה. אלא מה? אם הוא חושש שהיא תתקרר או משהו, אם יש מישהו בבית שיחסה אותה, אז ייתן לאחד מהילדים, כן, בעזרת השם יתברך. ואם אי אפשר, אז יעיר אותה. יגיד לה הרבנית, קומי נשמה טובה שמברך אותך, תתכסי. כן, יכול להעיר אותה, אין בזה גזל שינה, הכל בסדר, זה לצורך הבריאות, לצורך שהיא תהיה, בעזרת השם יתברך, שמורה ומוגלת מכל דבר על העולם. ובעזרת השם יתברך, אם חיסה אותה ולקח את הסמיכה וחיסה אותה בזמן שהיא ישנה, הוא עבר איסור מן התורה. באותו רגע אכל סטייק חזיר, רחמנא ליצלן. אמנם לא ידע את הדברים בשוגג, עכשיו אנחנו לומדים את הדברים, אז אנחנו רואים מה מותר, מה אסור, בעזרת השם יתברך. אז לשיטת הראשונים ומרן שולחן ערוך, איסור קרבה באשתו נידה ומן התורה. ומפני חומר איסור נידה, מכיוון שזה חמור מאוד איסור הנידה, תקנו חכמים כמה גדרים והרחקות שצריכים הבעל והאישה לנהוג בהם בימי טומאתה. כן, בעזרת השם יתברך, כמו שאמרנו, רגליה יורדות מוות, שעול צעדיה יתמוכו, ונאמר כי רבים חללים מפילה. רבים חללים מפילה זה אישה שחז ושלום לא טובלת והיא מכשילה את בעלה. ייזהר כל אדם שלא יבוא לידי שחוק. שהאדם לא יבוא לידי שחוק וקלות ראש עם אשתו בזמן נידתה. זה הזמן הזה צריך קצת יותר כובד ראש, כי אם אדם יבוא ויקל, אז ודאי שהם ייכשלו בעוון הנידה. מכל שכן שלא ידבר עמה בימים אלו דברים שבינו לבינה, איזה יפה, תראי איך את נראית טוב, ומה היינו עושים, ואיך היינו עושים, וכל מיני שטויות והבלים, כמו שהתקשרה לאיזה מישהי, אמרתי לי הרב, אני לא יודעת מה לעשות. כל היום דיבורים, שטויות והבלים, והשם ירחם, והוא רחום מכפר עוון, אני לא רוצה להיקשל, לא רוצה להכשיל, מה אני אעשה? הרב אולי ידבר איתו. משתדלים, ברוך השם, ומצליחים, כן, ברוך השם. לעורר הלבבות. כן, אז כמו שאמרנו, שלא יקל ראש, שחז ושלום לא יעשו כל מיני פרצופים, להוציא לשון ולשלוח נשיקות, כל מיני דברים כאלו וכולי, זה אסור לעשות את זה, וכל מיני קלות ראש, כל מיני צחוקים, מתקרבים אחד לשני, מסתכלים אחד על השני, אני רוצה לחבק אותך, רוצה לחבק אותך, זה, אם היית תאורה, ואם זה היית, וכו' וכו'. כן, כל הדברים האלו, רבותיי, צריך להיזהר מאוד מאוד, זה חמור מאוד, שמשמור עליכם. אני אומר את הדברים כי לא מדברים על זה בגדול, והרבה אנשים פונים אליי ושואלים, וכולם הרב, בבקשה תעשה איזה שיעור שיגע בלב, היא אומרת שיגע בלב שלו, הוא אומר שיגע בלב שלה. בעזרת השם זה חשוב לגעת בלבבות ולהגיד את הדיבורים האלו, לכן אני קצת פותח, מחילה מכבודכם 1000 מחילות, תורה היא וללמוד אני צריך. כן, רבי עקיבא נכנס מתחת למיטה של רבו בזמן שהיה משמש עם אשתו, כדי שילמד הוא להתנהג. אמר לו רבי עקיבא, הגזמת, עד איפה רבי עקיבא? עד לאיפה? אמר לו רבי ומורי, תורה היא וללמוד אני צריך. אני לומד תורה, אני הכל לכבוד השם, לשם ייחוד קודשה בריחו שכינתה. אז בעזרת השם זה מה שאנחנו עכשיו פה, אנחנו לומדים תורה בעזרת השם יתברך. כל העניין של הצניעות, איך אישה בודקת עצמה, איך אישה צריכה לשטוף את עצמה וכו'. בשביל זה הבאתי לכם את הטלפון של הרבנית אילנה. בעזרת השם יתברך, תתייעצו איתה, היא ברוך השם ממש מוסמכת בדבר, והיא מורה בדבר להלכה ולמעשה. ועזרת השם יתברך, היא תעזור בכל זמן, בכל שעה, יהיה אפשר לדבר איתה. נתתי את המספר וגם זה רשום פה בעזרת השם יתברך. השם ישמור עליכם, עם ישראל היקרים. ולכן, כמו שאמרנו, לא יבוא לידי שחוק וקלות ראש עם אשתו בזמן נידתה, מכל שכן, שלא ידבר עמה בימים אלו בדברים שבינו לבינה, כן, שלא יתחילו כל מיני געגועים למיניהם,
שזה סתם יצר הרע, ובסוף מהדברים הללו גם נופלים ומתרסקים בעוון הנידה, שמא ירגילו עצמם לדבר עבירה. כמו ששנינו שחוק וקלות ראש, מרגילים את האדם לערווה. וזה אמר רבי עקיבא, עליו השלום, ועוד אמרו, ואל תרבה שיחה עם האישה, באשתו אמרו, קל וחומר באשת חברו. ופרשו באבות דרבי נתן, באשתו אמרו, הכוונה אשתו נידה, שכל המרבה שיחה עם האישה, יורש גיהינם. אז אמרו, אם אשתו אמרו, מפורש בפרקי דרבי נתן, באשתו נידה אמרו. ולכן ישמע חכם ויוסף לקח בעזרת השם יתברך. וכן אמרו חז"ל שהנידה מותרת להתייחד עם בעלה. מותר לבעל להיות עם אשתו בבית נידה. מישהו גם, כן, אדם חשב שבכלל הוא צריך לצאת מהבית. אשתו נידה, פרסה נידה, הוא צריך לצאת מהבית. לא, חס ושלום, הפוך. להיות עם האישה בבית יותר וללמוד ביחד ולהתחזק ביחד ולפתוח בעזרת השם ספר תורת הטהרה, תורת הטהרה לרבי דוד יוסף, הבן של מרן עובדיה עליו השלום. תורת הטהרה זה כריכה אחת שברוך השם אפשר למצוא שם את הכל, כל הנושא מקיף את כל נושא הטהרה בעזרת השם, ואפשר ללמוד ביחד עם האישה בשבת, בסייעתא דשמיא, חשוב ביותר. וכן אמרו חז"ל שהנידה מותרת להתייחד עם בעלה משום שהתורה העידה על ישראל סוגה בשושנים. מה זה סוגה? סוגה זה גדר. לישראל, ברוך השם, עם ישראל הם יראי שמיים בתכלית, עם ישראל צדיקים, עם ישראל קדושים, עם ישראל טהורים, מספיק להם גדר של שושנים, לא צריך גדרות תיל להפריד בין הזוג, אלא גדר של שושנים. סוגה בשושנים, זה עם ישראל. למה? כי יש להם יראת שמיים. שאפילו כסוגה בשושנים לא יפרוצו בהם פרצות, כי יש להם יראת שמיים. אסור לנגוע באשתו נידה אפילו באצבע קטנה. אפילו אצבע קטנה, אסור לגעת באשתו נידה. כדי שלא יבואו לידי עבירה. ויש להתרחק שלא לנגוע גם בבגדיה בעודם עליה. זאת אומרת, אדם צריך מאוד להיזהר. עכשיו האישה נמצאת במטבח, חותכת עגבנייה, המלפפון, לא יודע מה, אתה רוצה להביא את השתייה, רוצה להביא כוסות, וזה על השיש, הכל, אתה מנסה להגיע ואתה נוגע בה, זה חמור וזה אסור. כן? רק על הדבר הזה אמרו על זה דברים מאוד מאוד קשים, השם ישמור ויציל. אני לא אומר את הדברים כדי שבעזרת השם לא אומר הכל, אבל תדעו לכם שמי שישמור על הדין בשולחן ערוך, כמו שעכשיו אנחנו מלמדים, בעזרת השם יתברך את דיני ההרחקה, ודאי שהוא יזכה בעזרת השם לראות ניסים ונפלאות, וגם כמובן לשמור על הטהרה כמו שצריך בבית, שזה לבד זוכה לחיי העולם הבא, הדבר הזה. השמירה הזאת וההמתנה הזאת והמסירות נפש הזאת. וכן אמרו חז"ל, כמו שאמרנו, שהנידה מותרת להתייחד עם בעלה. משום שהתורה העידה על ישראל סוגה בשושנים, כמו שאמרנו. אסור לנגוע באשתו נידה ואפילו באצבע קטנה כדי שלא יבוא לידי עבירה. ויש להתרחק שלא לנגוע גם בבגדיה בעודם עליה, ואפילו אם הבגדים יוצאים מחוץ לגופה. רשת עכשיו תגיד איזה שעל גדול, איזה סמלה או חצאית ארוכה גדולה, כן? אסור לי לגעת בזה אף על פי שאני לא נוגע בגוף שלה, אלא אני נוגע בבגד שעליה. כן? ואפילו אם היא לא מרגישה בזה, גם אם היא לא מרגישה, יהיה אסור. וגם האישה תתרחק שלא לנגוע בבגדי בעלה בעודם עליו. בזמן הזה האישה עכשיו בא לה להיות סביב הבעל. כן? כמו שאמרנו, לבוא לשבת לידו, להיות לידו, זמן כזה, כן? סייעתא דשמיא, זה הקדוש ברוך הוא רוצה לחבר את הזוג. מרבים אהבה, ברוך השם, מתגעגעים, אז מרבים את האהבה, שמשמור עליכם עד שמגיעים למצב שהוא קשה לו והיא קשה לה והיא טובלת. ואחר כך חוזרת הביתה כמו יעלום מואר, אומר הזוהר הקדוש, היא בורא מרכבות של מלאכים, ולכן אמר רבי מאיר בעל הנס, כן? למה אמרה התורה לאישה לדבול לשבעה? כדי שתהיה חביבה על בעלה כיום כניסתה לחופה, שזה דבר שהוא מחבר, דבר שגורם געגועים, שאם לא זה, אם לא הייתה עניין של הטהרה גם קץ בה ומואס וכולי, הבעל היה, כן, גם האישה, כן, היו מגיעים למצב שזהו, כמו שאומר שלמה המלך, מצאת דבש דייקה, פן תזבענה והקיא אותו. מצאת דבש דייקה. אתה אוכל דבש דייקה. מה זה דבש? דבש בגימטריה זה אישה. מצאת אישה תאכל דייקה. פן תזבענו והקיא אותו. גם מי שיאכל הרבה דבש כל יום, בסופו של דבר הוא כבר לא ירצה את זה. ככה אותו דבר צריך להיזהר. ולכן המרחק הזה זה בעצם זה החיבור.
וזה מאוד חשוב. ואסור, כמו שאמרנו, לאשתו נידה, לגעת בה אפילו באצבע הקטנה. וכן, תיזהר שלא תיגע, מחילה, תיזהר שלא תיגע בבגדים שעל אשתך נידה. ואשתך נידה, תיזהר שלא תיגע בך עם הבגדים שעליה. אפילו עם הבגדים, אפילו לא היה קירוב של בשר, אלא בגד עם בגד, גם זה אסור. כן, גם האישה תתרחק שלא לנגוע בגדי בעלה בעודם עליו. וכן, ייזהרו הבעל והאישה שלא ייגעו במלבושיהם זה בזה. אבל מותר לבעל לנגוע בבגדי אשתו כשאינם עליה. כשזה לא עליה, אז ודאי שמותר. כשזה עליה, זה אסור. וכן, מותר לו לנגוע בכלי מיטתה שאינה שוכבת עליהם, ואפילו בבגדים וסדינים שיש עליהם כתמים מדם נידתה. אפילו אחי עכשיו הוא רוצה לנקות את זה, לקחת את הסדין שלה, אפילו יש בזה דם נידה. כן, הוא יכול לקחת את זה ולהחליף סדין וכו', אין בזה שום בעיה. דווקא הבגדים שעליה אמרנו לא לגעת. וכן מותר לבעל לקחת את הסדין מיטתה של אשתו נידה, לפרוס אותו על מיטתו, אפילו כשיש עליו כתמים מדם נידתה. וכן האישה מותרת לנגוע בבגדי בעלה כשאינם עליו, וכן בכלי מיטתו. אותו דבר, על אותו דרך. ומותר לאיש לנגב פניו וידיו במגבת המיוחדת לאשתו. אין בעיה, עכשיו הוא יודע שאשתו מתנגבת במגבת הזאת, היא מיוחדת לאשתו, עכשיו הוא רוצה לנגב את הפנים, ידיו במגבת הזאת, אז מותר. וכן מותר לאיש לצחצח שיניו במברשת שיניים המיוחדת לאשתו. אין בזה בעיה, כן? כי אין בזה כל כך חיבה, זה לא דבר שיש בו חיבה, ולכן חכמים לא אסרו את הדבר הזה. איסור מסירת חפץ מידו ליד אשתו נידה. לא יושיט דבר מידו לידה, וכן לא יקבל דבר לידו. שמא ייגע בבשרה. וכשרוצה להעביר חפץ לאשתו נידה, יניחנו על השולחן או הספסל. יניח את זה ואז היא תיקח. והיא תיקחנו משם. ואפילו במקום שנמצאים שם אנשים, ואינם רוצים שידעו שהיא נידה. כי אם הם יעשו את זה, מישהו יסתכל, ידע שהיא בנידה. אין להקל למסור חפץ. עכשיו אם אני לוקח את החפץ הזה ואני רוצה למסור לה אותו. אומר הרב, אין להקל למסור חפץ מידו לידה או מידה לידו. אלא יניחנו על השולחן או הספסל, והיא תיקחנו משם. ויש להיזהר בזה גם בחפץ ארוך, כגון בספסל, אם הם יושבים על ספסל, והספסל מתנדנד, לנו לספרדים מותר. אחינו אשכנזים יהיה אסור. באוטו שאישה נידה יושבת ליד בעלה גם מותר. בעזרת השם יתברך. מותר מן הדין לזרוק חפץ מידו לידה, בלבד שלא יהיה דרך שחוק וקלות ראש. עכשיו הבעל זורק את החפץ הזה מהיד שלו ליד שלה. לא נוטה לה אותו ביד, כי זה אמרנו זה יהיה אסור. כן, מותר מן הדין לזרוק חפץ מידו לידה, בלבד שלא יהיה דרך שחוק וקלות ראש. והמחמיר שלא לזרוק מידו לידה, תבוא עליו ברכה. בעזרת השם יתברך. ואחינו אשכנזים מחמירים בזה, שלא לזרוק חפץ מידו לידה בכלל. ורשאים הם להקל כשזורקו כלפי מעלה. הכוונה שלא יזרוק ישיר, אלא זורק את זה למעלה והיא תופסת את זה. אישה יולדת שרוצה להגיש התינוק לברית המילה אל בעלה. אז בדרך כלל מה עושים? שמים 2 כריות. אישה מביאה את הילד עם 2 כריות. יש כרית אחת ועוד כרית והתינוק על הכרית. אז הוא מכניס את היד בין 2 הכריות, כי האישה עם 2 כריות. מכניס את היד בין 2 הכריות ומוציא את התינוק וככה לוקח אותו. אישה יולדת שרוצה להגיש התינוק לברית מילה אל בעלה, הסנדק, מנהג הספרדים להקל בזה על ידי שנותנים התינוק על 2 כריות. ואז הבעל לוקח את הכרית העליונה. אחת על גבי השנייה והתינוק נמצא על הכרית העליונה. מותר מן הדין להעביר תינוק מידי אישה נידה לידי בעלה. יש להם תינוק, רוצים להעביר אותו מהיד שלו ליד שלה. וכן מידי הבעל אשתו נידה. בלבד, שימו לב לחידוש, להעביר תינוק בין איש לאשתו, בזמן שהיא בנידה. בלבד שהתינוק יוצא מעצמו מחיק אמו ובא לחיק אביו. הילד לבד מושיט עצמו ומושיט הידיים. וכן להפך, שהחי נושא את עצמו, והמחמיר בזה תבוא עליו ברכה. מכל מקום אף לדעת המקלים בזה היינו דווקא בתינוק היוצא מעצמו. כל מה שאמרנו שמותר להעביר תינוק זה תינוק שיוצא מעצמו, אבל אם התינוק הוא קטן, 0.5 שנה, 6 חודש, 7 חודש, כן, זה הזמן שהוא עדיין עוד קטן, כל החודשים האלו, אסור להעביר אותו מיד ליד, כן? כי הוא בעצם, הוא רק מושיט יד, יש צורה שהוא מושיט יד, ויש שהוא בא ממש ונותן את עצמו. תינוק שרק מושיט יד, ככה עושה ככה עם היד, זה לא תינוק שאמרו, אסור להעביר אותו מיד ליד.
אלא אם הוא ממש, הוא זורק את עצמו, אז יהיה אפשר. ואף בתינוק יוצא מעצמו מחק אביו לחק אמו, אין להתיר אלא כשיש צורך בדבר. שימו לב, להעביר את זה ככה מיד ליד, זה דווקא שיש צורך בדבר. הלאה וכי יהיה אסור. כן? כגון שהתינוק בוכה ומצטער אם לא יקחנו אביו, אבל אם האישה מעבירה את התינוק אל בעלה דרך שחוק, יש לאסור משום שהוא דרך חיבה. נכון להחמיר שלא להאכיל את בנו הקטן בעת שאשתו נידה מחזיקה בו. אשתו מחזיקה אותו, והוא מחזיק עכשיו את הבקבוק והוא מאכיל אותו. לא לעשות את זה, בעזרת השם יתברך. דברים האסורים משום חיבה וקירוב דעת. לא ינשק הבעל את בנו הקטן בחק אשתו נידה. עכשיו אשתו מחזיקה את הילד, והבעל רוצה לנשק את הילד. מכיוון שהיא נידה אסור לו לנשק את הילד. כי זה חיבה. וצריך להיזהר בזה, שזה דבר מצוי מאוד. שהאישה מחזיקה את התינוק והבעל הוא בא ומנשק אותו, משחק איתו, מדגדג אותו, מנשק אותו. זה צריך להיזהר שלא לעשות את זה. לא ינשק הבעל את בנו הקטן הנמצא בחק אשתו נידה, לא יתקרב אליה, משום שיש בזה דרך חיבה וקירוב דעת בינו לבין אשתו נידה. וכן לא ידליק הבעל סיגריה שבפיו מגפרור או נר שביד אשתו. עכשיו עשינו בהבדלה, היא הדליקה, וככה היא מביאה לו עם הנר והוא מדליק עם הסיגריה, זה אסור לעשות את זה, זה דרך חיבה, שיש בזה משום חיבה. ונכון להחמיר שלא ידליק נר שבידו מנר שביד אשתו. כן? גם אם מביאה לו את הנר, ככה מחזיקה את זה, לא ידליק ממנה את הסיגריה. אבל מותר לאישה נידה להחזיק בנר שאהבה שבעלה אומר הבדלה על כוס מוצא שבת, זה מותר. אף על פי שהוא מקרב את ידו לנר, ליהנות מאורו כשמברך בורא מורה האש. וכן מותר לה להעיר לבעלה בנר או בנס שבידה כשהוא הולך במקומות אפלים. הבעל נמצא במקום חשוך והאישה מדליקה פנס והולכת לפניו, אין בזה שום בעיה. אם יש נוצה או אפרורית על בגדי אשתו נידה. אדם רואה עכשיו איזה נוצה על בגדי אשתו נידה. מה הוא עושה? הוא רוצה לנקות לה את זה. הוא רוצה לנקות את זה מעליה, אבל היא נידה. אסור לו. אם יש נוצה או אפרורית על בגדי אשתו נידה, בעזרת השם יתברך, בצורה כזאת יהיה אסור. כן? אבל אם אני אעשה ניפוח ככה, אני אוציא אוויר בצורה כזאת, מין הדין לבעלה להסירה, מותר מן הדין לבעלה להסירם על ידי ניפוח בפיו. ואפילו כשהבגדים עליה, אבל אסור להסירם בידו שהבגדים עליה. וכן להפך, אם יש נוצה או אפרורית על בגדי האיש, מותר מן הדין לאשתו נידה להסירם על ידי ניפוח בפיה, אפילו בבגדים שעליו. אז אם האיש רואה אצל האישה, כן, רואה פה איזה לכלוך, אז מותר לו להפיח בזה, כן, לתת לעשות ככה. בצורה כזאת אין בעיה, והוא מעיף את הלכלוך. אבל לגעת עם היד ככה, לעשות ככה, לנקות, זה יהיה אסור. בין איש, בין אישה, כולם יהיה אסור להם עם הידיים, אבל בפה יהיה מותר. מכל מקום יש אומרים שטוב להחמיר בזה. משום שיש בזה קצת קירוב דעת וחיבה, בין האיש לאשתו, שאדם, כן, מוציא האוויר לכיוון של אשתו וכולי. זה לדברים שמעוררים כל מיני בלבולים. לכן צריך להיזהר, אדם צריך מאוד להיזהר, לא ליפול ליצר של היצר הרע. כן, שלא ייפול לצד היצר הרע חס ושלום לעצת השטן בר מינן. כיוצא בזה לא תניף האישה בימי נידתה מניפה על בעלה מפני החום, כדי שיהיה לו טוב לבעלה, זה יהיה אסור לעשות את זה. מותר לאישה נידה להפעיל מעבר חשמלי או מזגן חשמלי או תנור חימום המונחים על הקרקע או על השולחן כנגד בעלה, אפילו שהוא בריא. כן? בכל זמן וכולי, כן, הוא הדין להפך, כשהבעל עושה כדי לצורך אשתו, גם יהיה מותר לסובב עליה את הוונטילטור, מפזר חום, תלוי מה זה בקיץ, בחורף, אין בזה בעיה. מותר לאיש להחזיק בידו מטריה מכסה על ראשו, ואשתו נידה הולכת עמו מתחת למטריה. וכן להפך, מותר לאישה נידה להחזיק בידיה מטריה ושוחחת על ראש בעלה שהולך עמה, בלבד שיזהרו שלא לנגוע זה בזה. אז מעיקר הדין, הולך עם מטריה, פותח, האישה לידי ואני, כן, שוחח עליה והולכים ככה בגשם, אין בזה שום בעיה. בערב יום הכיפורים שנהגו לעשות כפרות
לכל אחד מבני הבית מותר לסובב בידו עוף הכפרה באוויר שמעל אשתו נידה. מכיוון שאין כל חשש שמא ייגע בה וגם אין בזה משום חיבה וקירוב דעת. בעזרת השם יתברך. אז לכן ביום הכיפורים מותר לבעל לעשות כפרות לאשתו, שהוא לוקח את העוף ואומר זה חליפתך, זו תמורתך, זו כפרתך, העוף הזאת תיכנס לשחיטה ואת תזכי לחיים ארוכים ומתוקנים, וממשיך הלאה. מותר, כן? זה מותר לעשות את זה. יפה. מותר לאיש לתת לאשתו בימי נידתה מתנות ותכשיטים. אין בזה איסור. מישהו התקשר, שאל אותי, אומר לי, הרב, קניתי לה שרשרת, קניתי לה טבעת, אני רוצה לתת לה את זה במתנה. אפשר לתת לה את זה במתנה? אמרנו שכן, הנה. מותר לאיש לתת לאשתו בימי נידתה מתנות ותכשיטים, ואף על פי שיש בזה משום קירוב הדעת, אין לחו שמא יבואו לידי הרגל עבירה, מכל שכן שמותר לשגר לאשתו פרחים לכבוד שבת. אז מותר לקנות מתנה לאשתו נידה, כן? אין בזה בעיה. מותר לאיש לתת לאשתו בימי נידתה מתנות ותכשיטים, כמו שאמרנו, ואף על פי שיש בזה משום קירוב הדעת, אין לחו שמא יבואו לידי הרגל עבירה. מכל שכן שמותר לשגר לאשתו פרחים לכבוד שבת. אדם בחוץ ראה, ברוך השם, יש אפשרות את הפרחים, קנה זר יפה לאשתו, עכשיו הוא בא ורוצה לתת לה, אין בזה שום בעיה. וכן אם האישה אינה רוצה ללכת לטבילה במקווה מפני שהיו ביניהם ריב ומדנים, כיוצא בזה ורוצה לפסה על ידי מתנה, מותר. ואדרבה, זה חשוב מאוד, בלבד שיזהר שלא להרבות בדברי אהבה וחיבה, שמא יבואו לידי הרגל עבירה. שמא יבואו לידי עבירה, ולכן צריך להיזהר מאוד שלא להיכשל בדבר הזה. אז אמרנו תכשיטים ומתנות לתת לאישה בזמן שהיא בנידה, אין בזה שום בעיה ואין בזה שום איסור. בעזרת השם יתברך מעיקר הדין. מותר לאיש לקרוא ולעיין בספר אחד עם אשתו נידה, בלבד שיזהרו היטב שלא ייגעו זה בזה. לא יאכל אדם על שולחן אחד עם אשתו נידה, משום שיש לחוש שמא יבואו לידי הרגל העבירה. וכל שכן שאסור לאכול עם אשתו נידה מתוך צלחת מאכל או קערה המשותפת לשניהם. אסור לאכול משתו נידה ביחד בלי היכר, כמו שאנחנו נראה, שאוכלים ביחד, הכוונה היא מהצלחת, שיש, נגיד, נאמר שיש סלטים. אני אוכל מהצלחת של הסלטים, אני מכניס ישר לפה. אז זה הופך להיות הצלחת הזאת שלי ושלה, וזה אסור. אבל אם אני אקח מהצלחת הזאת וישים בצלחת שלי, ואז אני אוכל, אין בזה שום בעיה. כל הבעיה היא שדווקא שאוכלים מאותה קערה, מאותה צלחת. בעזרת השם יתברך. אמרנו לא יאכל אדם על שולחן אחד עם אשתו נידה, משום שיש לחוש שמא יבואו לידי הרגל עבירה. מכל שכן שאסור לאכול עם אשתו נידה מתוך צלחת מאכל, או קערה משותפת לשניהם. זה מובן, מכל מקום מותר לאכול עם אשתו נידה על שולחן אחד אם עושים שינוי והיכר ביניהם, כגון שיהיה חפץ מסוים שאין דרך להניחו על השולחן בשעת הסעודה, מפסיק בין הצלחת שאוכל בה לצלחת שאשתו אוכלת, וכן לחם שלם שאינו אוכלים ממנו, או קנקן וצלוחית שאינם שותים וכו'. זאת אומרת שאם הוא אוכל עם אשתו נידה, צריך לעשות איזה היכר ביניהם. היא אוכלת, הוא אוכל, צריך לעשות איזה היכר. בעזרת השם יתברך. אז יש אומרים לחם שלם שאינו אוכלים, לא אוכלים ממנו לחם שלם. או קנקן, ישים קנקן ביניהם, זה נחשב למחיצה, כן? לחציצה. שזה חוצץ ביניהם, כן? זה מספיק, זה בסדר. ואם אין דרכם להניח תמיד את הקנקן או את הצלוחית על השולחן גם בימי טהרתם, מועילים להפסיק ביניהם בימי נידתה גם אם אוכלים ושותים מהם. מכל מקום אינם חייבים להניח דווקא קנקן או חפץ אחר שהוא גדול להפסיק ביניהם, ורשאים להניח גם טבעת וכיוצא בה להפסק ביניהם. צריך לעשות איזה היכר, כן? כמו שאני יושב ואוכל עם מישהו בשר וחלב, אנחנו עושים היכר, שאני אוכל על מפה כזאת והוא אוכל על מפה כזאת. צריך לעשות היכר שזה הזמן שלא יבוא בה לאכול מהאוכל של אשתו, וזה קירוב הדעת, ויכולים להיכשל ולהגיע לב וכו'. איסור אכילה על שולחן אחד עם אשתו נידה, אינו אלא כשאוכלים לבדם. אבל אם מסובים ממים אורחים, או אפילו מבני הבית, מותר לאכול על שולחן אחד, אפילו זה ליד זה, ואפילו בלי שום שינוי, והיכר ביניהם. זאת אומרת שאם יש את בני הבית,
אז לא צריך לעשות היכר, זה א', לא צריך את הלחם או איזה קנקן שיפסיק בינינו וכולי, לא צריך את זה. אלא שאוכלים לבדם, אבל הם מסובים ומה הם אוכלים וכולי, כן. לכן אמרנו בסייעתא דשמיא, כשהאדם אוכל עם אשתו, אחד מהם אוכל על מפה. אפשר לעשות איזו מפה קטנה כזאת ולשים את הצלחת על המפה. לא צריך שכל השולחן יהיה במפה, אלא היא אוכלת על מפה. כן? והשני אוכל על שולחן ללא מפה. כן? זה טוב. וכן רשאים להניח צלחת על גבי צלחת כשאינם רגילים לעשות, כן תמיד. ומועיל שינוי זה להתיר להם אכילה על שולחן אחד. יפה. אז אפשר, כן, להניח צלחת על גבי צלחת, וזה יהיה היכר חשוב, וככה ישמרו מהדבר, מהנידה שלא להיכשל וכו'. וכן מותר לאכול עם אשתו נידה על שולחן גדול ויושבים רחוקים זה מזה. ודאי אין שאלה. איסור אכילה על שולחן אחד עם אשתו נידה אינו אלא כשאוכלים לבדם. אבל אם הם מסובים עמהם אורחים או אפילו בני הבית, מותר לאכול על שולחן אחד אפילו זה ליד זה, ואפילו בלי שום שינוי והיכר ביניהם. זאת אומרת, בדרך כלל תמיד שהבעל אוכל עם אשתו הוא צריך היכר. או שיעמוד הקנקן או יעמוד לחם, אף אחד לא נוגע בזה. אני בשלי, את בשלך, חזק וברוך. אבל אם אוכלים עם בני הבית, הילדים נמצאים בשולחן, כן? אם אוכלים עם בני הבית, אפילו אם אינם מושיטים ידם, כן? זאת אומרת, אומר ככה, שאם הוא אוכל אשתו נידה ונמצאים בני הבית, לא צריך אפילו היכר. כי עצם העובדה שהילדים נמצאים, אז אין חשש שיגיעו לבוא להקל ראש וכו'. כן? בעזרת השם יתברך. אז כל זה צריך לדעת היכר. אם אנחנו אוכלים מהקערות של הסלטים, זה נקרא צלחת אחת וזה אסור. אבל אם אני אקח מהסלטים ואני אוריד לצלחת שלי, זה יהיה מותר לאכול עם אשתי נידה. כן? אבל אם אני אוכל מהסלטים, המטבוחה, החציל, מה שזה, אני אוכל, מהצלחת אני מכניס ישר לפה. אז הצלחת הזאת נהיית שלנו משותפת, וזה יהיה אסור. לכן אם אני לוקח מהצלחת של הסלט הזאת, אל הצלחת שלי, מוריד את זה, ומהצלחת שלי אני אוכל, זה כבר בסדר גמור. בעזרת השם יתברך. יפה, וכן כשמביאים לשולחן קערה גדולה של מרק, וכל אחד מבני הבית נוטל מן הקערה במצקת, ונותן לתוך צלחתו ואוכל מן הצלחת, מותרים הבעל ואשתו נידה לקחת מן הקערה. כי אמרנו, כל אחד יש לו את הקערה שלו, זה לא אותה קערה. כשמגישים לשולחן קערה או בה פירות וגיות ופרוסות, לחם, אם כל אחד נוטל מהם הוא מניח לפניו ואחר כך אוכל. מותר לבעל ולאשתו נידה ליטול מהם בזה אחר זה, ואם נוטלן מן הקערה ואוכלים מיד, נחשב הדבר לאכילה מקערה אחת, וזה אסור לעשות את זה. פירות, כן, מאותה קערה. ולכן כשמביאים לשולחן צלחת ובה גרעינים מושקדים, שדרך כל אחד מהם ליטול מהם ולאכול מיד, אסור לבעל ולאשתו נידה ליטול מן הצלחת בזה אחר זה. ואחר שמביאים על השולחן צלחת ובה זיתים, שלא יטלו מן הצלחת בידם ובמזלג ויאכלו מיד. לא לאכול מהצלחת של הסלט ישר לפה, כן? אלא לתוך צלחת שלי, ומצלחת שלי אני אוכל והכל טוב וכו'. כן? זה הפשט. ומותר לבעל ולאשתו נידה לטבל את פרוסת המוציא בתוך צלולית המלח, הצלוחית המלח, בזה אחר זה, ואין בזה שום איסור להלכה ולמעשה. ומותר לבעל ולאשתו נידה לטבל את פרוסת המוציא. ברגע שאני מברך, כן, מותר לי לטבל את זה במלח ולאכול ישר. מה שאין כן בשאר סלטים שאסור לטבל ולאכול, כי זה נקרא שאנחנו אוכלים באותה צלחת, כמו שאמרנו. אם היו אוכלים יחדיו מקערה אחת, או מצלחת אחת, בזמן שהאישה הייתה טהורה, ובאמצע אכילתם הרגישה שהאישה שפרסה נידה. צריך להודיע על כך לבעלה. אישה שקיבלה נידה צריכה להודיע לבעלה. צריכים להפסיק מיד את אכילתם יחדיו באותה הקערה. כן? אז אישה ברגע שהיא קיבלה היא חייבת להודיע לבעלה ולא לשמור את זה בינתיים, אלא תודיע
לבעלה, בעזרת השם יתברך. אנחנו בלי נדר נעשה כמובן את השיעור הזה שני חלקים, השם ישמור עליכם אמן. בסייעתא דשמיא אנחנו נקרא רק עוד שני סעיפים בעזרת השם יתברך, ונברך את כולם, ובלי נדר נשתדל מחר לעשות נידה חלק ג' בהלכות, ונסביר איך אישה גם עושה את הבדיקות בעזרת השם יתברך של המקווה, מה היא צריכה להיזהר, במה היא צריכה לעשות, כל דיני חציצה וכו'. גם את זה אנחנו נדבר על זה, בעזרת השם מה שאפשר כמובן, בעזרת השם יתברך. רק נסיים את השתי סעיפים האלו. נשים שואלים הרב לשתות את המשקה של האישה. אני ואשתי יושבים אוכלים, היא נשאר לה שתייה בכוס, אני נגמר לי השתייה בכוס. מותר לי לקחת את הכוס שלה ולשתות את השיריים שלה? ודאי שיהיה אסור. כן? זה דרך חיבה. זה ודאי יהיה אסור. לא ישתה משיירי כוס ששתתה ממנו אשתו נידה. מפני שכאשר הבעל שותה מן השיריים שלה בפניה, הרי הוא מראה לה חיבה וקירוב דעת, שיכולים להביא לידי הרגל עבירה. וכל ששתתה מעט מן הכוס, נחשב בכוס שהרי משקה שלה, ואסור לבעלה לשתות ממנו. אז אסור לבעלה לשתות מהכוס ששתתה אשתו בזמן נידותה. כל זה מדובר שהיא רואה אותו. אבל אם היא קמה והלכה ולקחתי ושתיתי, אין בזה בעיה. אני מדבר פשט, אין בזה בעיה. מי ששואל אותי, בכלל לא לשתות ולא לאכול שיריים של נידה. בכלל, אישה נידה נגעה, שתתה מהפה מהבקבוק, אפילו שזאת אשתך, לא לשתות כל דבר, לא לשתות, לא לאכול דברים ששייכים לנידה. צריך מאוד להיזהר בזה. אם שתתה אישה נידה מן הכוס, והעברתי כוס, זה הכוס של האישה, בסדר? ויש לי פה עוד כוס. רק לסבר את האוזן. יפה. זאת הכוס שלי, אני שתיתי את הכל. עכשיו זה הכוס של האישה. אסור לי לשתות מהכוס של האישה נידה. אבל אם אני אקח את המים האלו ואני אעביר אותם לפה, בצורה כזאת, עכשיו זה בעצם המים של הנידה, מעיקר הדין מותר לשתות. אין בזה שום בעיה. כן? כי כבר אין בזה חיבה, אני העברתי את זה לכוס אחרת. כן? אז אין בעיה. אם שתתה אישה נידה מן הכוס, והוא רק נשאר באותו כוס אל כוס אחר, בטל ממנו דין שירי משקה שלה, ומותר לבעל לשתותו. וכן אם שתתה אישה נידה מחצית הכוס, וחזרו ומילאו, מותר לבעלה לשתות ממנו, כיוון שיש שקר בדבר. אז כמו שאמרנו, שאסור לבעל לשתות משיירי השתייה של אשתו נידה, ולכן צריך להיזהר בדבר הזה, אלא אם כן הוא רוצה לשתות, שיעביר את זה לכוס שלו. בעזרת השם יתברך. מכל שכן אם שתתה את כל המשקה שבכוס, וחזרו ומילאו בלא שטיפה והדחה, שמותר לבעלה לשתות ממנו, שאין זה שיירי משקה שלה, ויש נוהגים להחמיר, להדיח הכוס בין שתייתו לשתייתו, מינה כשר הוא. זאת אומרת שהיא עשתה דוגמה, כן? כל שכן אם שתתה את כל המשקה שבכוס, חזרו ומילאו בלא שטיפה והדחה, שמותר לבעל ולשתות ממנו. שאם הוריקו את כל המשקה, אין שאלה, אפילו שהיא שתתה מהכוס, אין לי בעיה לשתות מהכוס של אשתי, אבל לא משיירי המשקה שנשאר לאישה. אם שתתה אישה נידה מן הכוס, ואין בעלה יודע מכך, הוא מבקש לשתות מן הכוס, אינה צריכה להודיעו כן? זאת אומרת ככה, כל מה שאמרנו, בעל לא ישתה מהכוס של אשתו, משום חיבה. עכשיו, הבעל צמא, רוצה לשתות, והאישה לא אומרת לו שזה הכוס שלה, הוא לא ראה שהיא שתתה מהכוס הזאת. אז הוא לא יודע אם זה שייך לה, אז אין פה שום חיבה. אז מעיקר הדין הוא יכול לשתות מהכוס הזאת. ואפילו אם יודע הבעל ששתו מן הכוס, אך אינו יודע אם אשתו שתתה, או אחד מבני הבית, אינו צריך לחקור. רואה כוס, יכול להיות שאשתי שתתה מזה, אבל יכול להיות שזה גם הילדים. אני לא מחויב לשאול את כולם, אני פשוט שותה. כן? אין בזה את העניין של החיבה, כי זה לא מיועד דווקא לאשתו.
מותר לאישה נידה לשתות משערי הכוס של בעלה. עכשיו, אם אני שתיתי ונשאר בכוס והיא שותה, אין בזה את האיסור. דווקא בעל מאשתו אסור לו לשתות את שערי הכוס, כן? את שערי המשקה בתוך הכוס, אבל לאישה מותר לשתות את השיריים של בעלה שהשאיר בכוס. מותר לאישה נידה לשתות משערי הכוס של בעלה, כיוון שאין דרך האישה להביא את בעלה לידי הרגל עבירה. לכן אנחנו גם יודעים שאם אישה חולה, כן? אם אישה חולה, בעלה לא יטפל בה. תראו מה זה. אם היא חולה שאין בה סכנה. תראו מה זה, כמה זה חמור העניין של הנידה. שאם האישה היא חולה, והיא לא חולה שיש בה סכנה, אלא חולה, וגם אם אין מי שיטפל בה, אז אם אין מי שיטפל בה, הוא צריך להביא מישהי שתטפל בה. הוא צריך לדאוג לזה. הוא צריך לדאוג לזה, אבל הוא בטח. בעצמו לא יאכל. כן, הוא בעצמו לא יכול, ואפילו הוא רופא. ואין רופא אחר, אם יש סכנה בדבר, יציל אותה. אם יש סכנה בדבר, אז הוא מטפל בה, אבל כל זמן שיש פתרון, אסור לבעל לגעת באשתו. רבותיי, הרבה בעלים ניסו לטפל באישה בזמן שהיא לא הרגישה טוב, כן, לעזור לה ולהתקרב וכו', ובסוף באו עליה בזמן שהיא בנידה. חבל, זה כרת, זה איסור חמור, כל כך משתדלים, ובסוף נכשלים ומתרסקים ונופלים בעוון הנידה, שמשמור ויציל. מותר לאישה נידה לשתות בשערי הכוס, כמו שאמרנו, אישה יכולה לשתות את השיריים שלי, אני לא יכול לשתות את השיריים שלה. שאין אישה מביאה את בעלה לידי הרגל עבירה, כמו שאמרנו. אישה נידה ששתתה מן הכוס ויצאה לחדר אחר, מותר לבעלה לשתות מן הכוס. האישה שתתה מן הכוס, יצאה לחדר אחר, הלכה, אני לוקח את הכוס, אפילו אם היא סביבה את הפנים, אני יכול לקחת ולשתות. כן, היא לא רואה את זה. כי אם היא תראה את זה, זה חיבה. מתי שאני אקח את הכוס שלה עם השתייה ואני אשתה מזה, אז יהיה חיבה. וזה הרגל עבירה, וזה יכול להביא לידי, חס ושלום, איסור של כרת. יפה. בעזרת השם יתברך. יש אומרים שכשם שאסור לבעל לשתות משערי משקה של אשתו נידה, כך אסור לבעל לאכול משערי מאכל של אשתו נידה. אסור לו לשתות את השיריים שלה, אסור לו גם לאכול את השיריים שלה. זה למי זה מדובר? דווקא לכן אשכנזים. אנחנו ספרדים, אנחנו קיבלנו הוראות מרן, שולחן ערוך, ומרן הבית יוסף כתב להקל באכילה שערי מאכל של אשתו נידה. שאני יכול לאכול, זה כן, כן. אני יכול לאכול מהשיריים של אשתי נידה, אפילו בפניה כמובן, כן? כל זה מדובר באחינו אשכנזים. אחינו אשכנזים מחמירים בזה. שלא לאכול את השיריים של אשתו. אבל אנחנו הספרדים מותר לנו לאכול. כל הגזרה היא דווקא בשתייה. לא לשתות את השיריים של אשתו, שהיא שירה שהיא רואה שאתה שותה. אם היא סבבה את הפנים, אם היא עברה חדר, אם לקחתי את זה והורקתי את זה מכלי לכלי, כמו שאמרנו, זה הכוס של אשתי, זה הכוס שלי, אני עושה ככה בצורה כזאת, ומניח ועכשיו אני שותה. אין בזה בעיה. אף על פי שאם אתם שואלים אותי, עדיף לא לשתות דברים ששייכים לנידה בכלל. כל מה שאישה נידה נגע, היא טעמה מזה, כן, וכולי. לא, כן, אנחנו מקפידים על זה, אנחנו נוהגים בזה שנים, וזה חשוב מאוד, שאם האישה שתתה משהו בזמן שהיא נידה, היא שתתה איזה משקה, לא נשתה מהמשקה הזה לעולם, כן? כל העניין של הנידה, אכלה משהו ונשאר שיריים של האוכל, גם לא לאכול, כן? כל העניין של הנידה, תומת הנידה וכולי, להתרחק מזה כמה שאפשר, בעזרת השם. צריך לדעת שהבן איש חי הקדוש היו שמשות, כן, היו משמשים, והיו כל מיני מטפלות שהיו משמשות, כן, עוזרות בית, מנקות וכולי. הוא דאג שלעולם, אם זו בת שתהיה מתחת לגיל שהיא תקבל, זאת אומרת, היא עדיין לא ראתה וסת, היא לא ראתה נידה, והמבוגרות כבר לא רואות וסת. תמיד מי שתהיה לידו זה מישהי שהיא לא, אין לה נידה, אין לה אורך כאנשים, אין לה וסת, שלא תמה חס ושלום, ולא חס ושלום תעכב את הקדושה. מאוד מאוד חשוב, אדם ירגיש את זה, שאדם ישמור וישמר, הוא ודאי ירגיש את זה. בעזרת השם יתברך. איסור ישיבה ושכיבה על מיטתו, על מיטתה של אשתו נידה, מחילה. כן, עכשיו הוא בא, אשתו רגילה לישון בחדר, הוא בא, פורס את עצמו.
כן, פורס את עצמו שמה. תראו מה כתוב, לא יישב על מיטתה המיוחדת לה אפילו כשאינה במיטה. זה המיטה של אשתך, היא נידה, אסור לך לשכב עליה, אסור לך לשבת עליה, ואפילו שלא בפניה. לא כמו המשקה של השיריים. עם השתייה שלה אמרנו שלא בפניה מותר לשתות. לגבי... גם אם יצא מהבית, ממש סגר את הלב את הכל. לא, יצא מהבית, אין בזה שאלה. כן. לא יושב על מיטתה המיוחדת לה אפילו כשאינם במיטה, ואפילו שלא בפניה, וכל שכן שלא ישכב על מיטתה. ונכון להחמיר שלא לשבת או לשכב על מיטתה, אפילו אם מחליף את המצעים שעל מיטתה במצעים אחרים. ואם אין המיטה מיוחדת לה, אלא לפעמים היא שוכבת בספה, במיטה הזאת, פעם פה, פעם שם, כן? אין המיטה מיוחדת לה, אלא לפעמים הוא שוכב עליה ולפעמים היא שוכבת, כגון אם רגילים לישון על הספה, ואין הספה מיוחדת לשכיבה האישה, כן? מותר לבעלה לשכב על הספה ואפילו בפניה. דווקא כל מה שאסרנו שאסור לבעל, זה דווקא מיטה גבוהה של האישה, הבעל בא ושוכב על המיטה שם, שלא ייפלו להרגל עבירה חס ושלום. מותר לאיש להשתמש בקרים וקסתות שהשתמשה בהם אשתו נידה, ובלבד שאין אותם קרים וקסתות מיוחדים לה בלבד, כגון שאין נקר מיוחד בין הקרים וקסתות שלו לקרים וקסתות שלה. אבל אם הקרים וקסתות מיוחדים לה, כן, יש לה כרית שלה, כן, יש לה צבע ורוד, צבע לב, נראה בצורת לב וכו', לא, זה יהיה אסור להשתמש בזה. מותר לאישה נידה לשכב על מיטת בעלה, לבעל אסור לשכב על מיטת אשתו. אבל, כן, מותר לאישה נידה לשכב על מיטת בעלה. למה מותר לו לא אסור? כן, בלבד שתעשה כן שלא בפניו. והוא גם שלא בפניה אסור לו. אם האישה איננה בעיר, מותר לבעלה לשבת על המיטה המיוחדת לה אפילו בימים שהיא נידה. וכן אם האישה הלכה מביתה לטבול במקווה, מותר לבעלה לשכב על המיטה המיוחדת לה אחר שהיא יצאה מהבית. אז דווקא בפניה יהיה אסור. אבל אם היא קמה והיא יצאה, הלכה לסידורים, קניות, משהו, אין בזה שום בעיה. מותר לבעל לשבת על כיסא המיוחד לאשתו, ואפילו כשהיא נידה, ואפילו כיסא נוח המיוחד לאשתו, שהוא כיסא גדול ורחב ביותר, מותר לו לשבת עליו כשהיא נידה, שלא עשו אלא במיטתה. אז אמרנו, מותר לבעל לשבת על כיסא המיוחד לאשתו. דווקא על המיטה שלה אסור לו לשכב, בפניה. אבל על הכיסא שלה, אומר הרב, מותר לבעל לשבת על כיסא המיוחד לאשתו. כן, בעזרת השם יתברך. אם נפלה הסמיכה מעל מיטת אשתו נידתה, אסור לבעל להחזיר עליה את הסמיכה. לפעמים הבעל עובר ליד האישה, רואה אותה שהיא מכוסה חצי. הוא רוצה להרים את הסמיכה ולחסות אותה. ודאי שיהיה אסור. אסור לעשות את זה. יכול לקרוא אחד מהבית אבל שיחסה אותה? יכול לקרוא אחד מהבית שיחסה אותה? אמת, בדיוק, זה מה שאמרנו, כן. כשיש אורח בבית והבעל והאישה חפצים שהאישה תישן בחדר אחר, והאורח יישן בחדר השינה שלהם עם הבעל, לא יכבד הבעל את האורח לישון על מיטתו, והוא יישן על מיטת האישה כשהיא נידה. אלא הבעל יישן במיטתו, והאורח יישן על מיטת האישה לאחר הצעת צדין נקי כראוי, ולא יאמרו לאורח שזוהי מיטת האישה. כן. בעזרת השם יתברך, אנחנו עד כאן, השם ישמור עליכם. אל שדי יברך את כולם, בעזרת השם יתברך לחיים טובים, אמן. רפואה וחיים יהיה לכולם, אמן. בלי נדר, מחר אנחנו נעשה שיעור נידה, חלק ג', חלק שלישי. השם ישמור עליכם, השם ייתן לנו כוחות עוז ותעצומות, אמן. לא ישנו הרבה זמן, השם ישמור עליכם. ננוח קצת, השם ישמח אתכם. עייפות גדולה, תודה לבורא עולם שהחיינו וקיימנו. תמיד כל שיעור, ברוך השם, זה אור גדול, השם ישמור עליכם. שדי ימלא כל משאלות לבכם לטובה, רפואה וחיים, פרנסה, בריאות, שמירה, הגנה, הצלה, הצלחה, שפע גדול. כמו שאמרנו, בעזרת השם יתברך, כל מי שרוצה לדעת את העניין של הספירה ואת ימי הפרישה, כל מה שצריך את החישוב, איך עושים את זה, כל מה שצריך, הרבנית אילנה יקרה בעזרת השם, הוואטסאפ שלה זה 058-7033-705,
בעזרת השם יתברך אפשר לשאול בכל דבר הקשור לענייני הנידה. בעזרת השם הרבנית אילנה היא תסביר, בסייעתא דשמיא כל דבר, מה שתרצו לדעת, איך עושים את ההפסק, את המוח דחוק, איך אישה בודקת את עצמה, כל מה שצריך. והיה זה שלום, ואלשדי אדוני צבאות יעזור לנו ולכם, לכל בית ישראל, אמן. נזכה לבשורות טובות, רפואה וחיים, תורה ויראת שמיים, אמן ואמן כן יהי רצון, אמן ואמן. בשורות טובות, רפואה וחיים, הצלחה וסייעתא דשמיא גדולה, אמן ואמן.